רבותיי, הדבר הראשון, מישהו הפנה את תשומת ליבי לחסם סופר, דרוש הספד על הגאון רב חיים הרש זצ"ל, בעל מחבר ספר מעיין החוכמה ועוד. אומר על זה החתם סופר, לא על זה, אומר החתם סופר שם בדרוש הזה, בהספד הזה, שאחאב התווכח, עם אליהו הנביא על הגשם. מה הוא אמר לו? הנבואה של משה רבינו לא התקיימה. ואיך יכול להיות שהנבואה של יהושע? הסיפור הולך ככה. אחאב היה עובד עבודה זרה גדול. והוא אמר לבנות, ואיך קוראים לו? חיאל בית האלי בנה. בנה את יריחו. וכמו שהיה הקללה של יהושע, בבחיר בניו יסדנה, ובצעיר בניו יציב דלתותיה. קבר שבעה בנים המשוגע הזה. ואז בניחום אבלים בא אליהו הנביא, והוא יושב שם אחאב, אז אחאב אמר, איזה מקרה מצער, שבעה בנים ממשפחה אחת מתו. אומר לו אליהו הנביא, איזה מקרה, מה מקרה? זה נקרא מקרה? זה הקללה של יהושע. אומר לו אחאב, ברוב חוצפתו, איך אתה אומר קללה של יהושע? אם הקללה של משה לא מתקיימת, הרי משה רבינו אמר, ישמרו לכם פן יפתה לבבכם וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם, וחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. ואני עובד עבודה זרה, וכל הארץ מלאה עבודה זרה, ואין מקום ללכת, הכל מלא שלוליות. אז אם הנבואה של, של משה לא התקיימה, אז הנבואה של, איך קוראים לו? של יהושע. על זה אמר לו אליהו הנביא, הוא הרים את ידו ונשבע אם יראה טל ומטר כי אם לפי דברים. מסביר על זה החתם סופר דבר נפלא. כתוב בגמרא שהמים, בשביל הגשמים באים מהאוקיינוס. אומר החתם סופר, זה נכון. עיקר, מאוד עיקר גדול של כל העניין הזה של המים, זה בא מהאוקיינוסים, העידוי וכולי. הוא אומר, אבל גם שבני אדם מדברים, זה גם נותן קצת, טמפרטורה, קצת חום, קצת עדים, גם זה נותן. ממילא, במקום שאנשים מדברים דברים לא טובים, אז העדים האלה מחלחלים לתוך המי גשמים, וזה נהיה נורא והיום. הגשמים נופלים על המקום הזה, וזה גשמים לא טובים. ואז בני אדם שותים את זה, וזה משפיע עליהם לרעה, והם מדברים יותר דברים לא טובים. וכולי וכולי וכולי. איפה נעצור את הגלגל הזה? בא הקדוש ברוך הוא ועושה בצורת. אין. מה עושים שיש בצורת? עושים תשובה. אז הוא נותן עוד פעם גשם. הפעם זה גשם עם מילים של תשובה, אז הכל בסדר. זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה. כך אומר החתם סופר. הוסיף החתם סופר ואומר, בימי אחאב, היה מצב נורא, עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא החליט, גלות. קח אותה מפה וזהו. בא אחאב ולגלג על נבואת משה רבינו, ואז בא אליהו הנביא ואמר לו, אתה יודע מה? מעכשיו לא ירד גשם כי אם לפי דברי, לא לפי הדברים שלכם. עכשיו יהיה כזה בצורת, כי אם לפי דברי, שידברו דברים טובים. ואז מה קרה? אז חזר אליהו הנביא אחרי 3 שנים, שהייתה בצורת נוראה. הוא בא ואומר לו אחאב, אתה זה עוכר ישראל? אומר לו אליהו הנביא, לא אני אחרתי את ישראל, אתה אחרת את ישראל. עכשיו בוא נעשה תחרות, תביא את 400 נביאים שלך להר הכרמל, ונחליט. סופו של דבר מה היה? כל העם ישראל צעקו, השם הוא האלוקים, וכשצעקו השם הוא האלוקים, אז אליהו הנביא ישב והסתכל, והוא אמר לנער שלו, תסתכל אם כבר יש איזה ענן. בסוף הגיע אב קטנה. למה אב קטנה? זה מה שנהיה מהשם הוא האלוקים. השם הוא האלוקים, נהיה מזה אב קטנה, ומזה ירד גשם. אז למה יפנו את תשומת ליבנו לחתם סופר הזה, שהיה עצרת בירושלים, והרבה מאוד יהודים צעקו, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, אחרי כמה ימים התחיל לרדת הגשם באמת. עכשיו, טוב מאוד, אני שמח שאתה נהנה מזה. זה ממש לא, ברוך השם. עכשיו רבו ישי,
יש לנו כאן את העניין של קמחא דפסחא, שהרי הלכה מפורשת בשולחן ערוך 30 יום קודם החג צריכים להתחיל את הלכות פסח. אז ממילא אומר השולחן ערוך מתי צריכים להתחיל? בפורים. וההלכה הראשונה שכתוב ברמו זה העניין של קמחא דפסחא. למה צריכים לעשות קמחא דפסחא? שיהיה לעניים מה לאכול. אנשים, הרצאות גדולות של פסח, כל השאלה צריכים לתת צדקה. כשמגיע פסח, איך הוא אמר, היה רבי אחד, אני לא יודע מי זה היה, בלי ויצחק מרדיצ'ב או מי, שהיה בוחן בעמוד הראשון, בעמוד ש... כתבתי, בדרוש עשרה סמסויפר, כתבתי למעלה, לא? כתבתי למעלה. מתוך דרוש הספד על הגויין רב חיים הרש זצל בעל מחבר ספר מעיין החוכמה. ובכן, העניין של קמחא דפסחא, מספרים שרב לוי יצחק מברדיצ'ב היה בוחן את הבעלי תפילס שהיו באזור שלו, והיו המרצים, בעלי גולס, שהיו הולכים להיות חזן ביום כיפור וראש שנה. בסדר, מי שזה היה. אז הוא עלה, היה בוחן, רב מאיר מפרי משלם, רב מאיר מפרי משלם. אז הוא היה בוחן אותם. אז שאל פעם, וזה אחד כזה חזן, עם הארץ גדול, שאל אותו, תגיד, מה זה, איננו לפניך כעוני בפסח? כעוני בפסח, הכוונה כעני בפתח. ההוא מסכן לא הבין מה כתוב שם, אז הוא אמר לו, תראה רבי, אני בא לגולה. מרוויח פרוטה פה, פרוטה שם, כשכבר יש עבודה, ופתאום אחרי זה יש לו טענות, התקלקל לו הסחורה בדרך, זה היה מאוחר מדי. עד שאני מרוויח, תאמין לי רבי, מהיד לפה. מהיד לפה אין מספיק. אבל זה כל השנה עוד מילא. כשמגיע פסח, לא שייך בכלל. אז ככה אנחנו באים לפני הקדוש ברוך הוא כעוני בפסח. כמו אני בפסח, אז ככה אנחנו באים לפני הקדוש ברוך הוא. אמר לו, תדע מה, תמשיך עם הקורונה הזאת, זה קורונה טובה. במקרה הזה זה יוצא טוב. יושב טוב. כן. על כל פנים, אז כן, יש הצעות גדולות לפני פסח. אומרים לנו מעות חיטים, וזה נכון, מעות חיטים, אבל אז לכאורה היו יכולים לחלק להם מצות, וזה טוב מאוד באמת. כתוב, מקר והנייתן, אז אפשר לחלק את המצות עצמם. אבל למעשה אנחנו יודעים שזה לא רק המצות, יש עניין, הילדים צריכים בגד חדש, צריכים נעל חדשה, אתה לא יכול, ילד מגיע לבית כנסת וכולם ככה, אז הוא מרגיש לא טוב. היה מסופר על איך קוראים לו. היה מסופר על נו, השנורר הגדול, איך קראו לו? דוד לייב. הוא היה עשה אספה מיוחדת, אחרי פורים, הוא עשה אספה מיוחדת של כסף בשביל מצס. שאלו אותו, איזה מצס? הוא אומר, שמתי לב שילדים בטיש אוהבים להסתובב עם מצה ביד. אבל יש כאלה שלאבא שלהם אין כסף לתת להם סתם להסתובב עם מצה. מצה זה יקר. אז כל הילדים מסתובבים עם מצה, בטיש, והילד הזה, הוא אין לו. אז בשביל הילדים האלה, שיוכל לתת להם את זה, להסתובב בטיש גם. זה הכבוד של הילד, הילד מרגיש מסכן. ילד בא לבית כנסת, כל הילדים, מה קנו לך חדש, מה קנו לך? צריכים לראות שיהיה במסגרת האפשרויות, אבל כל אחד צריך להתאמץ הרבה. אז זה הפשטס, ויש לו דבר יפה מאוד של הגוהן. כתוב, שבעת ימים תאכל מצות, וביום השביעי חג להשם, מצות יאכל שבעת ימים. שימו לב, בתחילת הפסוק הוא אומר שבעת ימים תאכל. בסוף הפסוק הוא אומר מצות יאכל. אומר הגוהן, מה הכוונה? אתה תאכל, אבל תדע גם שגם יאכל. תדע גם שיאכל. טוב? יפה מאוד. עכשיו, מוירי ורבו ישי, יש לנו פה מאמר שלם מהספר הנפלא, יסוד יוסף. יסוד יוסף, הוא מביא כאן דברים נשגבים נשגבים מהזוהר הקדוש על העניין הזה של קמחא דפסחא. אנחנו נקרא רק חלקים, לא הכל, נקרא רק חלקים. אנחנו מעמוד, זה מעמוד 6 והלאה. נקרא ביחד. דוד המלך עליו השלום אמר, גם ציפור מצא בית ודרור כן לה. ובוודאי לא על סתם ציפור אמר הרמז, דמי חידש בזה שהציפור מצא בית, אלא העניין מבואר בזוהר פרשת בלק, כי העולמות והחדרים שבגן עדן, אשר הצדיקים יושבים שם
מסודרים בשלוש שורות, ובשורות האלה יש חדרים והיכלות של צדיקים, אשר עליהם נאמר, עין לא ירוע עשו אלוהיקים, זו לא שכו, ויושבים בעיקר גדולה ותפארת, אתרות בראשיהם וחופות על גביהם, אשריהם ואשרי חלקם. ובין אותם שורות, אני מתרגם תוך כדי את המילים, ובין אותם שורות, מטיילים נשמות הצדיקים אשר לא זכו כל כך כמו אותם הצדיקים שיהיה להם היכלות, אבל הם מטיילים בין השורות. אכן גם הטיול אשר מטיילים בין השורות הוא להם לעונג גדול ונחת רוח. ועליהם נאמר הפסוק הזה, גם ציפור מצאה בית ודרור כן לה. אף שהם בין השורות, אפילו אחי מצאה גם שם בית ומקום מנוחה ומעונג. ומה שקרה להם ציפור? ובשביל שחודש ניסן וחודש תשרי, אז מתחזיין, אז נראים על השורות האלה שבגן עדן כדמות ציפורים. ובכל בוקר ובוקר הם מצפצפים כציפורים. והצפצוף הזה הוא שבח של הקדוש ברוך הוא, ותפילה על חיי בני האדם, בגלל שבימים האלה כל ישראל מתעסקים במצוות ובציוויים של הקדוש ברוך הוא. ואינון צדיקים דיית מלגודי היכלין תמירין דיית מרליו עין לא ראתה. והצדיקים האלה שיושבים בתוך היכלות המיוחדים האלה וגויים. וגם נקראים דרור בגלל שיש להם דרור וחירות מהכל. וזה הכוונה כן לה מיוחד לכל אחד מדור כמו כן מתוקן ומבונה היטב. ואם, שימו לב עכשיו. ואם תאמר, במה זכו אותם הצדיקים שבין השורות? אלה הצדיקים שבתוך ההיכלות, כנראה שהם זכו, אבל אלה שלא, אז במה הם זכו להיות בין ההיכלות? בשורות האלה? הוא אומר, לזה אמר, אשר שתה אפרוחיה את מזבחותיך השם צבקות. פירוש, אותם צדיקים שבהיכלות התמירים, הם אשר זכו להעמיד בנים, תלמידי חכמים, העוסקים בתורה שבכתב ובתורה שבעל פה, שהם נגד שני מזבחות שבמקדש. ושלוש פעמים בשנה, הקדוש ברוך הוא רוצה להשתעשע עם הצדיקים האלה. הוא פותח להם היכל אחד, ששם יש 20 אתרות לאתר בהם משיח צדקנו לעתיד לבוא. והנה, עכשיו אומר היסוד יוסף, והנה, מה שנזכר במאמר הזה, די בחודש הזה, חודש ניסן, כולם מתעסקים במצוות ובציוויים של התורה, הכוונה, אף שהעסק, הכל הוא לצורך מצווה אחת לבאר חמץ, מכל מקום, כל תורך ותורך שעושים לצורך בירור חמץ, כגון ההקלה וליבון וההדחה והבדיקה והבירור, וכן כל תורך פרטים, כל אחד נחשב למצווה מיוחדת. זאת אומרת, נכון, יש מצוות בירור חומץ, יש מצוות ביור חומץ, אבל שהאישה הזאת מתכופפת שמה במגירה התחתונה, להסתכל אם לא נפל שמה משהו, זה חלק, זה מצווה, זה פרט בתוך המצווה הזאת. וכן, טרחות שהן לצורך האפיות מצות, הברירה בין הפה והתחינה וההרקדה והלישה והעריכה והריקוד והאדירה והאפייה וההעסק של התנור, כל עסק נחשב למצווה מיוחדת, ועל כן, ישר וקשר מאוד שלא לעשות שום מלאכה ממלאכות הנזכרים על ידי גוי כי אם על ידי ישראלים, כי כל זה זה מצווה. ובהיות כן ראוי להדר אחר עשיית המצוות בחודש הזה בכל היכולת. וכל הירא וחרד לדבר השם יחשוב באין שכלו איך לחדש איזה דבר מצווה. כי גם זה בכלל הדברים הקדושים של המאמר הנזכר בזוהר הקדוש שבחודש הזה מתעסקים במצוות. ממשיך הלאה. ובפרט לחדש חבורות של צדקות ופרנסת העניים בחודש הזה, בהיות כי בפסח נידונים על התבואה, עכשיו שימו לב כאן החידוש הגדול, בהיות שבפסח נידונים על התבואה, והיית על זה בזוהר החדש, פרשת בראשית, על התבואה, מה היא כמש מלן? מה הכוונה שבפסח נידונים על התבואה? אומר רבי יצחוק, על התבואה ממש! דאומר רבי יצחוק בשנה שעברה נתן להם הקדוש ברוך הוא תבואה, סיפוק הדעלמה, הקדוש ברוך הוא נתן כמות תבואה לעולם. והנה כשרואה הקדוש ברוך הוא שהבריאות לא יצאו ידי חובתם נגד השפע הטוב בתבואה שנתן להם הקדוש ברוך הוא, שלא היו מעשרים כראוי ולא נתנו מזה לאכול המסכנים וליתומים ולאלמנות, אז שמגיע הפסח הבא,
דן הקדוש ברוך הוא לכל העולם על התבואה ההיא שהוא נתן בשנה שעברה. אתה מבין מה הולך? מגיע פסח, אז נידונים על התבואה. אנחנו מבינים שנידונים על התבואה. נכון, באמת נידונים על התבואה. מה הנידון? הנידון הוא, הקדוש ברוך הוא מסתכל על התבואה של שנה שעברה. כמה פרנסה נתתי? מה נתת מזה לעניים, לאלמנות, למסכנים וליתומים? ולפי זה הוא מחליט מה ייתן לך הלאה. ממילא, אומר היסוד יוסף, על כן התבונן האדם היטב, בכל חודש ניסן אם יצא ידי חובתו היטב במצוות צדקה, כנגד ההשפעה שקיבל מאיתו יתברך בשנה שעברה, כדי שלא יהיה גם הוא בתוך הנידונים בפסח על התבואה. וההשפעה שהשפיע הקדוש ברוך הוא לבני אדם בשנה שעברה, וכאן נזכר, ואין צריך לומר שמוטל על רבים, כגון ראשי הדת ישורון, להתבונן היטב אם יצאו ידי חובתם היטב בשנה שעברה. וכן על להבא, בפרט לצורך חג הגדול והקדוש הזה שצרכיו מרובים, והוא לזיכרון לדורות על תוקף ניסים שנעשה ביציאת מצרים, וכל איש ישראל היו שווים בתוקף הנס, אני ועשיר, ואף גם שמערכתו, מערכתו הכוונה המזל שלו, גרועה ממערכת חברו, אני הזה נבח, המזל שלו לא כל כך טוב, שזה חסר לו, אין לו, אז אתה יש לך, אז הוא אומר, עם כל זה, על הושיבתו לא ביער ולא בארץ צייה. העני הזה גר בתוך יהודים, בתוך אחיו ורעיו, בית ישראל יושב. הוא כבר אמר דוד המלך עליו השלום, לכו והתפרנסו, זה מזה. וכאן הוא ממשיך הלאה, ואתם, אז זה כבר אנחנו יהיה יותר מדי זמן. מאוד מאוד דברים של הזוהר הקדוש, דברים יפהפיים. יפהפיים. תראו. תראו את זה בבית. אבל נדלג בעמוד 8, בעמוד 8, הרי לך עד כמה אזהרת השגחת עניים, וכל שכן הגבאים, שנתמנו בייחוד על סיפוק עניים, שישגיחו בהשגחה גדולה מאוד מאוד. וכבר נתפשט המנהג הכשר לחלק לעניים חיטים לצורך חג הפסח. ומה טוב וכשר לחלק קמח שכבר נתחן. למה? שעל ידי זה הנתן קרובה יותר, ושכר גדול יותר. כדי מצינו באבא חילקיה במסכת תענית, כולם מכירים את הסיפור עם אשתו, שהיא לא נשרפו לה רגליים והוא נשרף לו, למה שאצלם עיקר ועל הייתה. שוב אני מדלג את הקטע עד הסוף, ועל כן מה מאוד ישר וקשר וטוב ומשובח, איך שהמנהג לחלק קמח לעניים, ואף שהתורך ביותר על הגבאים בשביל כן, השכר יותר. והלא כבר אמרו חכמינו זיכרונם לברכה, ומצדיקי או רבים כיכוכבים, אילו גבאי צדקה. ולמה נמשלו לכוכבים? נראה לעניות דעתנו כי עניין הכוכבים להעיר בלילה ולא ביום. כי שרגא בתיארה, מהי מהני? וכן, מיוחדים להעיר במקומות האפלים. וזהו מקום העניות והדלות. ובאותן מקומות שיש עניות ודלות, שזה מקום אפל, יראו הגבאים ליתן אור והשגחת שימת עין לטובה. איך ומה לעשות על צד היותר טוב, ואשריהם הגבאים שהולכים בעצמם לקנות חיטים לצורך עניים ולבחור הטוב והמשובח יותר, כפי ציווי תורתנו הקדושה. איך כתוב שם בתורה? וכל מבחר נדריכם אשר תדרו להשם. ופירש רש"י בפרשת ראה מלמד שמביא מן המובחרים. וחלק עניים הוא חלק גבוה כידוע. זאת אומרת, מה שאתה נותן לעניים זה כמו שאתה נותן תרומות. זה תיתן אתה יותר טוב. מבחר נדריכם. שוי. בזה יצאנו ידי חובה בעניין הזה. רק להוסיף סיפור ששמעתי אותו מרב רובן קרלנשטיין, זיכרונו לברכה. על היה אחד שבא לישיבת פונביז' עשיר, והוא אמר שהוא רוצה לתת כך וכך חליפות לבחורים שאין להם כסף. אז... לא עבר מלבד כסף. אז בסדר, אמרו לו רשימה של בחורים, הוא לא קנה להם חליפות. אחר כך, כנראה רב חצקי לוינשטיין או הרב דסלר, אחד מהם אמר לו, קנית חליפות? כן. מאיזה סוג? של 500 שקל, 1,000 שקל, 5,000 שקל, איזה חליפות? 500 שקל, פשוט. שאל אותו הרב, ואתה עצמך איפה קונה? בכיכר המדינה, 5,000 שקל כל חליפה. שאל אותו, וכמה חליפות אתה קונה בשנה? אמר לו, 3-4 פעמים בשנה אני קונה חליפה. אמר, תסביר לי, ואתה סויחר נקרא? אתה נקרא סויחר. חליפה שאתה קונה ל3 חודשים, אתה קונה ב-5,000 שקל.
החליפות האלה, שאיתם אתה תגיע לעולם הבא לנצח נצוחים, את זה אתה קונה ב-500 שקל. ואתה נקרא סויכר? ואתה נקרא סויכר? זה נקרא, וכל מבחר נדריכם אשר תדרו להשם. לתת את היותר טוב. עכשיו, עוד לא התחלנו את הפרשה, יש כאן סיפור מרב בצבל. בעניינים האלה של הודעה להשם, של התחזקות באמונה, מספר כאן על משפחה שרצו לבטל להם חוזה וזה, והתחזקו באמונה שזה הכל בהשגחה והכל לטובתם, ובאמת נהיה להם ישועה, אתם תקראו את זה בבית. בעמוד 10. עמוד 11 אנחנו מתחילים סוף סוף את הפרשה. סוף סוף מתחילים את הפרשה, רק מה? אני רוצה להגיד לכם וורט אחד, מותר להגיד עוד וורט אחד על פורים? סליחה, לא שזה יהיה... אז עדיין שבוע שחל בו. אבל כתוב, ולא יויסיף. בכל אופן. איך כתוב? כתוב ולא יויסיף? לא, איך כתוב? לא יעבור, לא יעבור. ולא יעבור. אחי, זה לא משנה, דברי תורה מותר. אז תשמעו, הייתי פה, אמרתי שיעור פה בפורים, דף היומי. אז אחרי התפילה, מישהו ניגש אליי ואמר לי, וורט עצום. הוא אומר לי, אני לא מבין. אחשוורוש לא ידע מאיזה עם אסתר. תסביר לי איך יכול להיות דבר כזה. מה אתה... לא הייתה ילדה בת שנתיים שאפשר להגיד, מצאנו אותה אתמול, לא יודעים איפה. הייתה אישה בת 75, נכון? אז הוא לא, לך תשאל את השכנים. איפה היא גרה? אצל מרדכי, תשאל את השכנים. איפה ראו אותה ביום כיפור, באיזה בית כנסת? מה אתה, מה השאלה פה? מה? אז נשים לא יצאו פעם לתפילה, אולי. בסדר? אז אף אחד לא יודע. מה אתה אומר הרב אבינועם? איגל, סליחה. מה? מה? הקדוש ברוך הוא סידר, שהוא לא יודע. אתה אומר, בלי קושיות. זה לא עניין אותו. שהקדוש ברוך הוא רוצה שלא ידעו, אז לא יודע. מה? רגע, וזה שהיא... מה? הוא אומר ש-70 שנה היא באמת לא יצאה מהבית, אף אחד לא ידע שהיא קיימת. כשמה, זה המהות שלה. אסתר. היא הייתה מוסתרת, אף אחד לא ידע. ובת 70, הוא ידע שהיא בת 70. יש רק בעיה אחת, מה שאתה אומר, שבמדרש, בתרגום שני, כתוב שאחרי שאספו את כל הנערות, הפקידים חיפשו את אסתר. כשהם ראו שהיא לא נמצאת, אמרו חבל על כל העבודה. אז זאת אומרת שכן ידעו שהיא קיימת. ידעו שהיא קיימת וידעו שהיא יפה ושראויה למלך. והיא בת 70 וקראו לה נערה? שהיא לא הייתה קרוקת, אבל חוט של חסד. זה עם חוט של חסד משוך עליה, יכולה להיות גם עם אוזני המן, ובכל זאת היא תהיה יפה. בקיצור, אמר לי תירוץ ניפלדיק, ממש ניפלדיק. משהו. הוא אמר לי, כתוב, ואתה יסתר נושאת חן בעיני כל רואיה, אומרת הגמרא מלמד, שלכל אחד נתבטא לו כאומתו. אז תבין את הסיטואציה. המלך שאל אותה, מאיפה את, מאיזה עם? לא יודעת. כמה זה? 10. לא יודעת? טוב, אם את לא יודעת, אנחנו נבדוק את זה. קרא לכל היועצים שלו, שאל את הפרסי, תגיד לי, מאיזה עמי? אמר לו, מה, אתה לא רואה שהיא פרסייה? סתכל את האוזניים, סתכל את הפרסייה. שאל את הצ'רקסי. אמר לו, זה שטויות הוא מדבר. היא צ'רקסית. רואים, לפי הזה, לפי ההוא. שאל את הפה, את הצרפתי, צרפתי, אתה לא שומע את המבטא? שאל את ההוא, האנגלי, בטח שהיא אנגליה. שאל את ה... בסוף הוא הולך לשאול את היהודי, אמרו לו, יהודיה? אמרנו, אפשר להאמין להם? יהודים האלה, החרדים האלה. כיוון שכל אחד אמר שהיא מאומתו, אז לא משנה מה, אז כבר... הוא שאל את היהודים, אמרו, כן, יהודיה, נו, אז מה? אז אמרו, אמרו הפרסים, אמרו הצ'רקסים, אמרו היהודים. זו תשובה מאוד... נכנסת. טוב, מתחילים את השיעור. ראי ביום השמיני קרא משה רבו ישראל, לאלה שבאו עכשיו, שתדעו לכם שלא עכשיו התחלנו את השיעור. התחלנו את זה ב9:30, 33 היום. אבל מכוון שעכשיו מתחילים את הפרשה. השיעור מתחיל ב9:30.
ויהי ביום השמיני. כולם יודעים שכשכתוב ויהי, הגמרא אומרת שזה לשון של צער, וכאן השאלה, איזה צער היה ביום השמיני? לכאורה, מתו בני אהרון. מה? אחרי זה הגמרא מגיעה למסקנה שויהי בימי. אבל כאן היה גם כן, עדיין יש תירוץ של הגמרא, שמתו בני אהרון. הוא אומר, הרב בוארון, מאיפה מזה, ממעלות, הוא אומר פשוט מאוד. הוא שמע מילד חסידי שחזר מהחיידר, הוא שאל אותו, מה הסיפור, למה כתוב ויהי? אז הוא אמר לו, הרבי אמר, הרבי בחיידר, שהיום השמיני זה תמיד בא אחרי שבת. לכן זה לשון של צער. שבת כל כך טוב, פתאום יוצא שבת, ויהי עבדה נפש. לכן זה לשון של צער. אה? ברוך אתה אדוני, אמן. מי נכנס לדיכאון? כבר בשבת אחרי הצהריים הוא כבר נכנס לדיכאון על החשבון. זה באמת, ויהי עבדה נפש, הגמרא אומרת. ויהי נופש, ויהי עבדה נפש. הנשמה יתרה יוצאת, אז משאירה ככה הרגשה פחות טובה. לכן מריחים את הבשמים. לכן מריחים את הבשמים, בשביל ש... ויהי נפש. נשאיר מים. כן. שאיר אותה. נשמה יש נשמה יתרה. מה? לא יודע. מה זה לא יודע? מי אמר לו? תורה, שבת, מה נשמה יתרה? למה יש נשמה יתרה? שבת. למה? למה צריך? תורה. איך אפשר לחוקח בשבת? שמעת? כן. כתוב מרש"י. רש"י מסכת ביצה דף ט"ז. אני באמת בשבת אוכל כפול. אומר רש"י, למה נשמה יתרה? שיהיה רך ועס, בשביל לישון הרבה ובשביל לאכול הרבה. ככה רש"י אומר. מה? אתה שומע? כן, זה כבר כתוב בכף החיים. אז טוב, גמרנו. ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל, אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, שימו לב, נמשלו ישראל לעוף. מה העוף הזה אינו פורח בלא כנפיים? כך ישראל אינם יכולים לעשות דבר חוץ מזקניהם. תני רבי שמעון בר יוחאי, בכמה מקומות מצינו שחלק הקדוש ברוך הוא כבוד לזקנים? בסנה, לך ואספת את זקני ישראל. בסיני, עלה אל השם אתה ואהרון, נדב ואביהו, ושבעים מזקני ישראל. ואף לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא חולק כבוד לזקנים, עדה עוד הכתיב וחפרה הלבנה ובושה החמה, וכתיב נגד זקניו כבוד. אז עכשיו שימו לב, מאוד מאוד יפה. הוא מביא כאן בספר חיים שיש בהם, זה רב יצחק שרגא גרוס. הוא אומר, מאוד מאוד יפה, הוא מביא רמב"ם. שהחכם הגדול אנטיגנוס איש סוחו, היו לו תלמידים, קראו להם צדוק ובייטוס. והם שמעו ממנו את המשנה המפורסמת, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אלא היו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, ואם הוא ראה שמיים עליכם. אז מה הם אמרו? או, שמעת מה הרב אמר? אין שכר בעולם הבא. ככה הרב אמר. זה מה שהם הבינו. ומזה יצא שהם יצאו וכפרו בתורה שבעל פה, ומזה יצא שתי כיתות, צדוקים ובייטוסים. אומר על זה הרבי רבי יויליש, אם זה כל כך מסוכן, הדיבורים האלה של אנטיגנוס איש סוחו הם כל כך מסוכנים שבגלל זה כפרו ויצאו מזה שתי כיתות בעם ישראל, צדוקים ובייטוסים. אם זה כל כך נורא, אז למה השאירו את זה? רבי הקדוש, למה השאיר את זה במשנה? היה צריך לא להוציא את זה מהמשנה. אתה שומע, רב דרור? אתה לא שומע, אתה... רב דורון, סליחה. שאלה חזקה. למה השאיר את זה במשנה? אם אתה רואה שקרה אסון, תוציא את זה. וזה ילמדו. מה? וזה ילמדו. מה ילמדו? ליצור לשונה. אז תוציא את זה מהמשנה. לא.
לא. אה, לא? ההפך. למה? תשאיר את זה ותלמד. מה מביאים לנו לידי מחלוקת? או. לא, איזה מחלוקת? לא. לא מחלוקת, כאילו... שהם לא הבינו טוב. אז אתה רואה שהיו אלה שלא הבינו נכון את מה שהאנטיגנוס איש סוכו אמר. אז אם לא הבינו נכון, אז למה אתה לא חושב שעוד אנשים לא יבינו נכון? זה סכנה. אומר על זה הרב רבי יוליש. ילדו את זה עוד פעם ויבואו עוד פעם טעות, זה הכוונה. אומר על זה הרב רבי יוליש, כתוב בגמרא במסכת בבא בסרא דף פ"ט עמוד ב'. הגמרא דנה שם לגבי כשרות של משקולות, ומדברים שם על דברים שמשקולות שיכולים לרמות בהם. אז הגמרא אומרת, רבי יוחנן בן זכאי אומר, אוי לי אם אומר ואוי לי אם לא אומר. מה אוי לי? אם אני אומר, אולי ילמדו ממני הרמאים איך לרמות. ואם אני לא אומר, אז יחשבו שהרבנים לא יודעים כל הרמאויות שלהם. כן. ואז מה הוא עשה בסוף? הוא אמר, אני אגיד. הוא אמר! אמר. רגע, ומה עם הרמאים שילמדו ממך לרמות? התשובה היא, ישור עם דרכי השם, צדיקים ידחו בם, ופרושים יכשלו בם. רק שנייה. מי מכריע שזה ככה? התשובה היא כתוב כאן בהכרעה שלו. הואיל ויש כאן עניין שיכול ללמד את הטובים, אז אני לא צריך כל הזמן לחשוש שהרעים יתקלקלו מזה. זה יכול ללמד את הטובים, אני צריך לדאוג להם. אומר הרב רבי יוליש, אומר הרב רבי יוליש, הרמב״ם בעצמו במורה נבוכים גם נוקט עם אותה עמדה. תסתכלו בסוף העמוד 13, כותב הרמב״ם, ידעתי כי רבים וגם שלימים יקבלו תועלת מספרי זה, אמנם ידעתי כי המבולבלים שמוחם מזוהם בדעות שאינן אמיתיות ובדרכים מוטעים יברחו מפרקים רבים ממנו ויקשו עליהם, מכל מקום לא אמנע טוב. כשיאות לאחד מעולה ולא יאות לעשרת אלפים שחלים, אני בוחר לאומרו. וארצה להציל המעולה האחד ההוא ולא ארגיש בגנות העם הרב ההוא. 10,000 יכולים לצאת מזה ככה ככה, אחד יצא שיהיה לו התועלת. מה? חלקו על הרמב״ם בהרבה דברים. אבל זה דעתו של הרמב״ם, ואתה רואה שהוא הולך בזה ורבי יוחנן בן זכאי. רק תראה את הסוף של הסיפור. אומר הרבי רבי יוליש, אז זאת אומרת, יש דעה שאם יש סכנה בזה, זה יותר טוב לא לכתוב. יש דעה לא, אם זה טוב לטובים, אני לא צריך לחשוש עכשיו למקולקלים. מסיים הרבי מסדמר, רבי יוליש, עלינו לזכור שחשבונות ושיקולים מעין אלו, לא אנחנו צריכים לעשות אותם, אלא מי? לא כל התקופות ולא כל המצבים מאפשרים את הדרך הזאת של הרמב״ם או של רבי יוחנן בן זכאי. לזה דרושה התבוננות וזהירות יתירה, וכוח הכרעה זה מסור רק ביד חכמי וזקני הדור, אשר להם יש דעת תורה אמיתית. זה הנקודה של כל העניין. זה הנקודה של כל העניין. יש אפשרות כזאת, יש אפשרות כזאת, ואתה רואה שהכריעו פעמים ככה, אבל למה יעשה בדור שלך, מה אתה תעשה, לזה יש את זקני הדור שלך, שמכירים את הבעיות ויודעים מה זה, והם יכריעו. עכשיו הוא סתם מביא כאן, מעניין, שהחופץ חיים נסע פעם ברכבת, וישב יחד איתו בקרון, ישב הכלי חמדו, הגאון רב מאיר דן פלוצקי. הגיעו לתחנה, לאחת מהתחנות, באו אלפי יהודים לראות החופץ חיים. רצו לראות החופץ חיים. החופץ חיים ישב, לא היה מוכן לצאת. שואל אותו הרב פלוצקי, הכלי חמדו, למה הרב לא יוצא אליהם? אז הוא אמר לו, מה אני צריך את הכבוד הזה? למה אני צריך כבוד? והוא ציטט את רבי יהודה החוסית שאומר שתמורת כל התענוגות הגשמיים שאדם נהנה מהם בעולם, אז מורידים לו לחלק לעולם הבא. לא מורידים לו. אבל תמורת התענוגים הרוחניים, כבוד זה תענוג רוחני, זה מורידים לו. אז הוא אמר לו על זה, הכלי חמדו ענה לו על זה לחופץ חיים. ראשית, הוא אמר לו, יש לי שתי תשובות על לענות לרב. תשובה הראשונה, יכול להיות שכדאי להפסיד קצת עולם הבא בשביל לתת תענוג לכל כך הרבה יהודים שבאו לראות את הרב. שנית, אמר לו החופץ חיים, אין צורך בשנית, קיבלתי את דעתך.
הוא יצא. הוא לא שמע את הפרחה השנייה. אתה אמרת, קיבלתי. נכון? כדאי להפסיק קצת בשביל לתת כל כך הרבה, כל כך הרבה יהודים קצת טענו. זה פילי פלוי, פילי פלוי, הצדיקים. הוא סיפר, אני סיפרתי לכם פעם לפני איזה יותר משנה אני חושב, סיפרתי לכם, זה פילי פלוי גם כן. והוא סיפר, בוימל סיפר לי, שאבא שלו, מהחינוך העצמו, היא סיפר לו שהוא שמע מהגבאי של הרבי מסלונים הקודם. איך קראו לו? אני גם לא זוכר. לא הרבי מסלונים של עכשיו, ולא הקודם, אלא זה שעוד היה באירופה. איך קראו לו? לא, אבל הגבאי איך קראו? הגבאי סיפר. הגבאי סיפר שהם עמדו בתחנת רכבת באירופה, והגיעה רכבת. אומר לו, הרבל, הגבאי, תעלה, תראה אם יש ליד, אם יש איזה יהודי שאפשר לשבת לידו. ברוך הוא עולה, הוא רואה שהחופץ חיים נמצא. אז הוא ירד, הוא אמר, כן, רבל, נמצא פה החופץ חיים. טוב, הרבל, עלה, התיישב ליד החופץ חיים. התחילו לנסוע, אז הרבל אומר לחופץ חיים, רבי ישראל מאיר, הרי דבריך נשמעים בכל מקום. דבריך נשמעים בכל מקום. אז למה אתה לא צועק על החילול שבס? על הרי זה... הוא אומר, רק כשהוא אמר את זה, חופץ חיים התעלף. חופץ חיים התעלף. למה? הוא שומע תביעה. דבריך נשמעים בכל מקום. אנשים מעריכים אותך, אנשים מקבלים את מה שאתה אומר, ואתה שותק על כזה חילול שבת? הוא התעלף. אז הרבי אמר לגבאי, נו, מה אתה אומר? מה הרבי רוצה שאני אעשה? אמר לו, תביא קצת ציטרין, תביא לימון, לימון תביא. תשים, תטפטף לו לתוך הפה. חופץ חיים. טוב, ויהי ביום השמיני, אנחנו כבר ברוך השם אוחזים בפסוק הראשון. ויהי ביום השמיני, אומר רש"י שזה שמיני למילואים ואותו היום נטל עשרה, זה היה ראש חודש ניסן, ואותו היום נטל עשרה אתרות. אחת מהאתרות שהיום הזה נטל, מהי? ראשון למעשה בראשית. מה הכוונה ראשון למעשה בראשית? הפשטה הכוונה שהיה יום ראשון. זה יום ראשון בשבוע, זה הכוונה. אבל הוא מביא כאן, הרב בוקרא, מביא כאן שהרב בעל שבט מוסר, רב אליהו הכהן, בספר שלו, אזור אליהו, שואל, מה פירוש השם למעשה בראשית? עכשיו נהיה מעשה בראשית? אלא, כיוון שהעולם עומד על שלושה דברים, על התורה ועל העבודה ועל גמילוס חסודים. אז תראי, ברוך השם כבר יש, אבוידו זה עבודת הקורבנות. גם היה כבר מהאדם הראשון. וגמילוס חסודים ודאי שיש, אבל אבינו וכו'. אבל בכל זאת, האבוידו לא הייתה כל כך אבוידו נכונה כל זמן שלא היה משכן ולא היה מזבח. עכשיו נהיה משכן ויש מזבח, האבוידה מגיעה לדרגה הכי גבוהה שלה, ממילא היום זה היום הראשון למעשה בראשית. למה? כי על שלושה דברים העולם עומד, ועכשיו שלושת הדברים האלה הושלמו. קח לך עגל בן בקר לחטאת. כך אומר הקדוש ברוך הוא, כך אומר משה רבינו לאהרון. מביא כאן החופץ חיים, אומר לי משה לאהרון, מביא את זה מהספרה. אומר לי משה לאהרון, אהרון אחי, אף על פי שנתרצה המקום לכפר על אבונותיך, צריך אתה ליתן לתוך פיו של שטן, שלח דורון לפניך, עד שלא תיכנס למקדש. מדוע? שמא ישנאך בביאתך למקדש. למדנו כאן יסוד גדול שאנחנו כבר מכירים אותו ממקומות אחרים, תכף אתם תזכירו לי מאיפה. אחרונים? מאיפה? מים אחרונים. מים אחרונים, נכון, זה על פי הסוד, מה שכתוב... אז הזה לקורבן שעולה. עכשיו אמרת. היסוד הזה כבר נמצא ביום הכיפורים שצריכים לשלוח את השעיר לעזאזל. מי זה לעזאזל? לאן זה הולך לעזאזל? התשובה היא לסתום את הפה של השטן. כך גם אתה, שחלק שלך, תשב בשקט. שלא יבוא לקטרג. מים אחרונים הוא הזכיר, זה כתוב בספרי המקובלים, כף החיים מביא את זה.
שהמים החוינים זה כיוון שהחיצוינים גם רוצים ליזון, גם רוצים ליזון מהסעודה, אז את זה נותנים להם. זה על פי הפשט, על פי הפשט בחופץ חיים במשנה ברורה כתוב, לפחות עד שני פרקים לרחוץ את הידיים במים החוינים. אבל על פי הסוד, לא, משהו רק ככה קצת. למה? כי הואיל וזה הולך לחיצוינים. מה אתה אמרת? בירושלים שעושים את השבע הקפות מסביב למת. אז גם זורקים בירושלים שעושים את ההקפות סביב המת. נכון, ולבני הפילגשים אשר אברהם, נתן אברהם מתנות וישלחם מעל יצחק בנו, בעודנו חי קדמה אל ארץ בני קדם. וזורקים את החתיכות זהב האלה לכל הכיוונים. אמת. סליחה? אני לא שומע אותך. מפקידים של ראש. נו. כן. מי אמר את זה? מי אמר לך את זה? כן. הוא אומר שפעם ראשונה שניח תפילין, אז הבת עם אחר, זה שעשה את הבתים, אמר לו שהשערות גם כן שמוציאים פה בין הפרשיות, זה גם משל הדברים האלה. טוב. זה בסוכות. מה יש בסוכות? שעושים את המעלויים. כללים רעים. משהו אחר. זה המצווה, זה שיורי מצווה דוחה את משהו אחר. רבו ישראל, אז אומר החופץ חיים, רואים כאן את היסוד, רואים כאן את היסוד הגדול שאדם צריך, אדם צריך. המצווה היא בצורה כזאת לסתום את הפה של השטן. המקום הראשון שראינו את זה, זה היה אצל יעקב אבינו, וישלח יעקב מלאכים לפניו, והוא שולח דורונות לעשיו אחיו. מי זה עשיו? זה הסמך מם, הוא שולח לו דורונות, לסתום לו את הפה, ועם רווח תשימו בין עדר לעדר, שיסתכל שיש כאן הרבה ושיהיה מרוצה וככה וככה. כל הנושא הזה, אומר החופץ חיים, זה נפקא מינה להשתדלנים של עם ישראל, שצריכים ללמוד את פרשיות הגלות. מה זאת אומרת? וישלח זה פרשת הגלות, יעקב אבינו שם לימד אותנו איך לעשות שתדלנות אצל גויים. איך אנחנו צריכים להתייחס? לשלטונות שאנחנו ביניהם, שתדלנות. מה יש? כל החוכמה זה לדעת להתרפס לפניהם בצורה כזאת שישתקו ודי. ללכת נגדם בכוח, תראו מה שהוא כותב, החופץ חיים, תראו מה שהוא כותב. והנה אילו חכמו ישכילו זאת, ארבע שורות מסוף הקטע לפני מעשה למלך, והנה אילו חכמו ישכילו זאת, שתדלני זמננו, לבלי להתגרות באומות ולא ללחום במו, אלא ללמוד מקודם הפרשה הלזו, פרשת הגלות, ואחר כך ללכת בעקבות הזקן החכם. מי זה הזקן החכם? יעקב אבינו. כי אם היו עושים ככה, אז היו מצליחים בדרכם להיטיב מצב הכבשה בין 70 הזאבים, כמו שמכנים חז"ל מצב עמנו הדל בין האומות. כן. עכשיו למטה הוא כותב, במעשי למלך, הוא כותב עוד יותר על העניין הזה. המעשי למלך זה הרב רב שמואל גריינמן, אבא של רב חיים גריינמן, שהיה, הוא כתב את הספר הזה, והוא הוסיף מעשיות שהוא ראה או שמע מהחופץ חיים. אז הוא כותב, והניסיון בתקופה האחרונה הראה כי גדולי הדור העבר העבירו בהשתדלותם כל הגזירות הרעות. יש שנסעו בעצמם לעיר הבירה לשפוך שיח ורחשי ליבם לפני ראשי הממשלות. ויש ששלחו שלוחים עם הוראות מתאימות לדעת התורה, כלומר שלחו עסקנים. ומעט שהפכנו את הסדר ויצאנו למלחמה בחרבות וברמחים עשויים מנייר, נגד צונאינו ומנדינו המזוינים בחרבות ותותחים ואווירונים עשויים ברזל, לא רק שהגזירות לא בטלו, אלא שהחיה הטורפת פערה פריאה לבלי חוק ומשפט, ומצב עמנו הדל הורה שבעתיים. אחרי זה הוא כותב כאן עוד חתיכה שהיא חשובה מאוד מאוד מאוד. הוא כותב שאחד מגדולי הדור העבר, שהיה צריך לשם איזה גזירה ברוסיה, אז הוא לקח איזה אחד שתדלן, והוא דיבר איתו מה להגיד, ואחרי זה הוא התחיל לדבר איתו שישמור בעצמו שבת. השתדלן הזה לא היה שומר שבת. אז הרב באמת דיבר איתו ככה. אז הוא אמר לו, תגיד, אתה לא רואה, אני מציל אתכם מכל הגזירות, ואתה בא אליי בטענות שאני לא שומר שבת? אמר לו הרב, שויטה. כל הגזרות, כי אתה לא שומר שבת. ודאי, אחרי שלא שומרים שבת, יש גזרות, ואז שמור שבת, זה יבטל לבד את כל הגזרות.
ואז הוא אמר לו את המשל הנפלא של, אתם יודעים, של, של החזון איש. החזון איש השתמש באותו משל כשהוא דיבר עם בן גוריון. הוא אמר לו שהיה בארצות הקרח, שוודיה, איסלנד, המקומות הצפוניים, אז בחורף מאוד מאוד קר שם. והיה אחד שנסע בעגלה עם אשתו, ופתאום הוא הרגיש שהאוזניים שלו כופרות. כיוון שפה הנימי דם הם מאוד מאוד דקים, אז בקלות יכול לקפוא. וכשזה קופה, אז או שנותנים מכה וזה נופל, או שכיוון שלא זורם דם, אז שזה מפשיר, יש נמק. אז הוא נבהל, הוא אמר לי, אשתו, תראי, קפו לי האוזניים, מה אני אעשה? אמר לו, העגלון, קפוץ למטה, תביא, קח שלג, ותשפשף חזק באוזניים, אז ימריץ לך את מחזור הדם. זה יחמם לך את זה. וכך היה. הוא שפשף, שפשף, וזה גרם שהאוזניים מתחממו, אז הוא חזר לעגלה והוא אמר לאשתו, תראי איזה נשק זה קרה לי בחורף. זה קורה לי בקיץ, מה הייתי עושה? אז ככה אמר אותו חכם לשתדלן הזה, הוא אומר, אתה מחלל שבת, עושה חורף, ואז אתה שואל, מה אני אעשה בלי הקרח? הליקוטי בסמים אומר כאן דבר מאוד נחמד. רש"י אומר, למה משה רבינו ציווה לאהרון לקחת עגל בן בקר לחטאת? אומר רש"י, להודיעך שהקדוש ברוך הוא מכפר לך על ידי עגל זה, על מעשה עגל שעשית. שואלים על זה, הרי כתוב במפורש שאהרון לא חטא בעגל. כתוב שבגדי זהב אסור לשים בקודש הקודשים, אבל אהרון כן יכול להיכנס לקודש הקודשים. למה? אין קטגור נעשה סנגור. התשובה היא שאהרון לא חטא. אז אם הוא לא חטא, אז למה צריך כפרה? אומר על זה הליקוטי בסמים. הרב, הוא האחד שהביא להם את העגל, אז הוא האחד שכאילו מכניס את העגל שלהם לקודש הקודשים. קרוב למה שאתה אומר. הוא מביא אבל זוהר, מביא זוהר. הזוהר הקדוש אומר שאם אהרון לא היה לוקח מעם ישראל את הזהב, אלא היה אומר, תניחו על הרצפה, לא היה יוצא עגל. למה? אני לא יודע, הזוהר יודע למה. אהרון, ברגע שהוא לקח את זה בידיים שלו, זה מה שגרם שיצא עגל. אם זה מה שגרם שיצא עגל, אמר לו, עכשיו תקח לך עגל בן בקר לחטאת, שיחפר לך על מעשה העגל. איזה מעשה העגל? שאתה לקחת אז, עכשיו תיקח עוד פעם. תיקח. על הלקיחה, על זה היה צריך כפרה. לא על עשיית העגל, אלא לקח לך עגל בן בקר. עכשיו אני יכול לקבל חומש? יש כאן. הנה, יש כאן, תודה. תסתכלו בפרק ט' פסוק ז'. ויאמר משה אל אהרון, קרב אל המזבח, ועשה את חטאתך ואת עולתך, וכפר בעדך ובעד העם. אומר רש"י, קרב אל המזבח שהיה אהרון בוש וירא לגשת. אמר לו משה, למה אתה בוש וירא? כתוב אצלכם וירא? לא. עוד פעם. לפי שהיה אהרון בוש וירא לגשת. אמר לו משה, למה אתה בוש וירא? לא כתוב, כתוב רק בוש. לכך נבחרת, נו, ומה עם הירא? אבל הוא היה גם ירא. לא, הוא ירא לגשת. נו. הוא היה בוש, ובגלל זה הוא פחד לגשת. הוא היה בוש, ולכן הוא ירא לגשת. לא בוש ובגלל זה הוא מתבייש לגשת? לא, הוא ירא לגשת. במה הוא בוש? הוא התבייש בנושא הזה. במה? במה? הרגל שהיה שוברת השכינה. אז אם הוא היה בוש, אז הוא היה בוש לגשת. הוא לא היה ירא לגשת בגלל שהוא בוש, הוא ירא. הוא לא יכול להתבייש לגשת. אין בוש לגשת. יכול להיות שהוא ירא לגשת בגלל שהוא בוש, אבל מה שייך להגיד בוש לגשת? פרק לה. מה לטוי? אוי ורבותיי, אומר על זה הנודע ביהודה. הנודע ביהודה, דרוש שיצלח, אומר
אם אתם זוכרים פעם, לפני הרבה שנים, באמת הרבה שנים, דיסק מספר 5 שאמרתי בעזרת השם, היה על העניין הזה, למה אהרון עשה את העגל. והוא עשה, ובגלל זה הוא זכה להיות כהן גדול. אז עכשיו, היה אהרון ירא. מה היה ירא? הוא ראה את הקרניים של המזבח, היה נדמה לו כמו קרניים של עגל. אז הוא ירא, ירא. ממה הוא ירא? מהעגל. לזה אמר לו משה רבינו, לכך נבחרת. לזה אין בעיה. בגלל זה אתה נהיה את הכהן גדול. אלא שעדיין אהרון היה בוש. ממה הוא היה בוש? שהוא יהיה משרת לפני השם. מי אני שאני יהיה משרת לפני השם? על זה אמר לו משה רבינו, על הבושה, למה אתה בוש? ועל זה שאתה ירא, כך נבחרת. אמר לו משה רבינו, למה אתה בוש? זה על הבושה, למה אתה בוש? ומה שאתה אומר, אתה גם ירא, לכך נבחרת. למה? מה פירוש לכך נבחרת? בגלל שעשית את העגל. אתה ירא בגלל העגל, אתה בוש כי אתה לא נעים לך. כי מי אני? על העניין הזה של מי אני, בסדר גמור. למה אתה בוש? על העניין של ירא, הרי לכך נבחרת. כך מסביר הרב הנודע ביהודה. פרק י' פסוק א', מה אתה שואל? איפה כתוב שנראה? זה המדרש, זה המדרש. בעל הטורים. מה הוא אומר בעל הטורים? ועוד שנראה לו מזבח, נתקרן להשוב, בגלל חטא העגל. נושאים, אז כתוב לו. עכשיו הגענו לפרק י', שני בני אהרון מתו. למה? נחלקו המפרשים, נחלקו התנאים, נחלקו המדרשים. מה קרה? מה קרה? שני בני אהרון מתו. דעה אחת, בהקריבה מש זרה. דעה שנייה, שטוי יין. דעה שלישית, אורו הלכה בפני רבם. דעה רביעית, לא נשאו נשים. דעה חמישית, טמאים. דעה שישית, מחוסרי בגדים. דעה שביעית, מוריי ורבותיי, שימו לב לעמוד 21. בגמורס הנדרין כתוב, וכבר היו משה ואהרון מהלכים בדרך, ונדב ואביהו מהלכים אחריהם, וכל ישראל אחריהם. אמר לו נדב לאביהו, אימתי ימותו שני זקנים הללו, ואני ואתה ננהיג את הדור? אמר להם הקדוש ברוך הוא, נראה מי קובר את מי. משל למה הדבר דומה? לגמלים צעירים שהלכו אחרי הגמלים הזקנים, והגמלים הצעירים אומרים, מתי כבר... זה, בסוף מה? הרגו אותם עוד לפני הזקנים, ועשו מהאורות שלהם, איך זה נקרא? עוקף, לשים על הדבשת של הזקנים. ככה גם פה היה. הם שואלים, מתי ימותו הזקנים? והקדוש ברוך הוא אומר, נראה מי קובר את מי. והם מתו קודם. ריבונו של עולם, תגיד, מה, הם היו פרחחים? מה הולך כאן? ואם הם אומרים, מגיע להם איזה מיטה? זה דיבורים האלה. ואם הם אומרים, מגיע להם איזה מיטה? מי שאומר דיבורים כאלה, אני לא יודע מה מגיע. לא. מתי ימותו שני זקנים הלאה, אני לא יכול להגיד. מה זה הדיבורים האלה? דיבורים אולי לא יכול להיות, לא מגיע מיטה. יש כאן בעיה, זה אבא שלו. מה? זה אבא שלו. לא, זה ממש השחטה מי שמדבר ככה. אבל זה יכול להיות. עוד זה אבא שלו. נדב אביהו, רבוי זה, שימו לב, אחרי שהם מתו, אומר משה רבינו לאהרון הכהן, הוא אשר אמר השם בקרובי אקדש. ואומר משה רבינו לאהרון, חשבתי שהכוונה אליי או אליך, ועכשיו התברר שהם גדולים מאיתנו. עכשיו משה רבינו זה לא, אם הוא מדבר, זה משה רבינו מדבר פה. אז מה הולך כאן? אנשים שמדברים ככה, זה יותר גדולים מאיתנו, מה הולך כאן? השאלה היא לא חדשה. התירוץ שראיתי השבוע הוא חדש מהספר יתידות אוהלים. הרב יואל בן מאיר אש. אתם רואים את הדפוס, זה נראה דפוס ישן, אני לא יודע בדיוק ממתי הספר. הוא מאוצר החוכמה. והוא אומר ככה. עם ישראל ידעו שמשה ואהרון לא נכנסים לארץ. ממתי ידעו את זה? מאז מלחמת עמלק. איך יודעים? למה במלחמת עמלק כבר ידעו את זה? כי במלחמת עמלק, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו,
הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, ושים באוזני יהושע. למה ושים באוזני יהושע? למה לא אתה? אלא מכאן הבינו כולם שמשה רבינו לא ייכנס לארץ, ואותו הדבר כמובן גם אהרון. שאם היה אהרון נכנס, היה אומר לו, שים באוזני אהרון. שים באוזני יהושע, פשטו, אתה לא נכנס לארץ. לא אתה ולא אהרון. טוב. אז כל העולם יודע שמשה ואהרון לא נכנסים לארץ. מה עם הזקנים? עוד לא היה זקנים. והראיה שכתוב שהיו מהלכים בדרך, ונדב ואביהו מהלכים אחריהם. וכל ישראל אחריהם. למה לא כתוב זקנים? התשובה היא עוד לא היה זקנים, זה עוד לפני שהיה יתרו, עוד לפני עשרי אלפים, לא, עשרי אלפים, שרי מאות. עשרי אלפים ושרי מאות, זה עוד לא היה פה. ולכן, אחרי הנדב ואביהו, הולכים ישראל אחריהם. אמר לו נדב לאביהו, מה הם רואים? שהולכים, הולכים. אתה יודע מה זה הולכים? עם הפיס הלך. הולכים עם הרגליים. ונדב ואביהו מסתכלים, אומרים, ריבונו של עולם, למה הם הולכים עם הרגליים? מה הם מחכים? שיהיה איזה תקלה? ובסוף נשאר במדבר? שיעלו על גמלים ושיטוסו. אלא מה כנראה הם מתכוונים, משה ואהרון מתכוונים, שזה ייקח יותר זמן, כי לארץ הם לא ייכנסו. אז הם רוצים אולי שזה ייקח יותר זמן, והם בינתיים יחיו. לכן הם אמרו, מתי ימותו הזקנים הללו ואנחנו ננהיג? מה התכוונו, מתי ימותו הזקנים הללו? מתי נזכה כבר להיכנס לארץ? מתי נזכה להיכנס לארץ? והם התכוונו לשם שמיים. מה התכוונו פה לשם שמיים? שנייה אחת שכחתי פה מה קורה. תראו, והנה כשהלכו משם למדבר, הלכו ברגליהם משה ואהרון, לאט, כזקנים. ואחריהם נדב ואביהו וכל ישראל. והנה נדב ואביהו העירה להם על שלא יושבים על סוסים וחמורים, ועל העגלות ללך במרוצה כדי לבוא במהרה קרוב לארץ ישראל הקדושה. כי זריזים ומקדימים למצווה. וגם יראו, נדב ואביהו פחדו, פן תוך כך יחזור ואילונו ישראל ויחטאו שוב, ועל ידי זה יתעכב כל העניין. וחשדו למשה רבינו עליו השלום שלטובתם הלכו לאט במתון בשביל אריכות ימיהם. לכן אמר הוא כבר, דהיינו אחר מעשה עמלק, אחר מעשה עמלק, היו משה ואהרון מלכים בדרך במתינות, ונדב ואביהו אחריהן וכל ישראל אחריהן במתינות, ולא היו עדיין הזקנים, כלומר עשרי אלפים ועשרי מאות. אז הם התכוונו לשם שמיים כדי שייכנסו יותר מהר לארץ. והקדוש ברוך הוא אומר, יכול להיות, אבל אתה לא היית צריך לדון את משה רבינו ולהגיד, הוא כנראה הולך לאט כי הוא רוצה לחיות יותר זמן. מה היית צריך לעשות אם יש לך בעיה עם זה? היית צריך לגשת ולשאול אותו, כבוד הרב, למה אתה לא הולך על העגלה? למה אתה לא רכב על סוס? למה אתה לא רץ מהר? שאל אותו, הוא יענה לך. זה צריכים ללמוד מפה. הם התכוונו לשם שמיים, ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, בקרובה יקדש. הם התכוונו לשם שמיים כי הם רצו באמת להיכנס לארץ יותר מהר, והם פחדו שעם ישראל יעשו צרות כמו שבאמת היה באמת, בסוף. אבל תראו את השתי שורות האחרונות. מזה יש ללמוד. שלא יחשדו רבם ומורם אפילו בדבר קל, אלא ישאלו, למה עשית כך? כמו שכתב שאל זקניך ויאמרו לך. זהו. אתה שואל טוב, אתה שואל, הרי הם הלכו בתוך הנען, והענן הוא זה שלקח אותם, אז מה שייך להגיד שהם הלכו ברגליים? הם הרי לא הלכו ברגליים. שאלה, זה חשבון מעניין. מספרנו יותר מניע שנה, מהרם אש נפטר בתף ראשי עוד בית, זה הבן שלו. כן, נפטר לפני 160 שנה. זה הבן שלו? הבן של הרם אש. הענן הכתיב את הקצב. זה מה שהוא שואל, אז אם הענן הכתיב את הקצב, איזה טענות יכול להיות להם? אז כל החשבון לא נכון. שאלה מעניינת. מה? לא, שזה היה מיד אחרי מלחמת עמלק. אפשר היה להיכנס לארץ מיד, זה היה החשבון. למה לא נכנסים מהר? מה היה? עשרי אלפים, עשרי מאות לא היו עדיין. כן.
היו זקנים, הרי... איזה פרשה? שמיני? ביום השמיני, גרם השלב על עולם הישראל. כן, אבל פה אנחנו מדברים כבר אחרי מעשה העגל. היום השמיני זה כבר היום השמיני של השנה השנייה. נו. של ניסן, אנחנו מדברים אחרי מלחמת עמלק, זאת אומרת מיד אחרי יציאת מצרים, אפשר היה להיכנס לארץ מיד, לפני מעשה העגל, לפני כל הבלגן. זה מה שהוא מדגיש. רק הוא שואל טוב, הוא שואל, מה פתאום? אתה אומר שם שמשה ואהרון הלכו ברגליים, והיה להם ביקורת, למה לא הולכים מהר? מה היה ללכת מהר? מי הולך פה מהר? מי בכלל מחליט איך ללכת? לפי העמוד הענן. הערה, לכאורה הוא צודק. הערה טובה. הפשטות ככה אתה הבנת עד עכשיו, עד הקושייה האדירה הזאת. בסדר, בשביל לחשוב אחרת, צריכים לחשוב. לא סתם להגיד. הרב, אבל גם לא שייך להגיד עליהם שהתפללו על אבא שלהם שימות שיכנסו לארץ. היו צריכים להתפלל שימשך המסע שאבא לא ימות. לא, אז זהו, הם התכוונו לשם שמיים כי הם פחדו שעם ישראל יחטאו, ועוד פעם יבואו תלונות ויהיה, ומזה כבר... כמו שבאמת היה, נו, נשארו בסוף 40 שנה במדבר. זה הרעיון, שהם התכוונו לשם שמיים. רק מה? הטענה, יש לך בעיות, אז תשאל, תיגש לרב, תשאל אותו, אז הרב, למה זה ככה? בסדר, הרב יגיד לך, או שלא יגיד לך, אבל אתה אל תדון את הרב. אבל השאלה שלו, שאלה? שאלה באמת. טוב. עוד דבר מהרב ברוך בוקרא היום, ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם וימותו לפני השם. מה קרה כאן? אז כולם יודעים, כתוב פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. אז הוא היה בן אלעזר או בן אהרון? הפשטות, הוא היה בן אלעזר, ואלעזר היה הבן של אהרון. אבל בזוהר הקדוש, או נדמה לי שזוהר הקדוש, אומר שכשפנחס הלך להרוג את זמרי, אז מהפחד פרחה נשמתו, ונתעברו בו נשמות נדב ואביהו. אז במילא עכשיו הוא היה בן אלעזר, וגם בן אהרון, כי הוא היה נשמות נדב ואביהו, זה בן אהרון. כן? כן. עכשיו נדב ואביהו הביאו אש זרה. לכן, כשאליהו הנביא בהר הכרמל, באליהו הנביא בהר הכרמל, הוא כתוב שם ככה. הוא עמד... איזה סכומים? בידי. סכומים כאלה, מה אתה עושה פה? ביליאן. רבותיי, בספר מלאכים, א', פרק י"ח... נו, בספר מלאכים א', פרק י"ח, פסוקים כ"ב, כ"ג, כתוב, ויאמר אליהו אל העם, אני נותרתי נביא להשם לבדי, ונביאי הבעל 450 איש, ויתנו לנו שניים פרים, ויבחרו לנו הפר האחד, וינתחו, וישימו על העצים, ואש לא ישימו, מה זה ואש לא ישימו? ואני אעשה את הפר האחד ונתתי על העצים, ואש לא אשים. עוד פעם הוא מדגיש, ואש לא אשים. מה הוא מתכוון להגיד? כיוון שפנחס זה אליהו. ופנחס עכשיו זה לשמות נדב ואביהו, אז הוא רצה לתקן את האש הזרה שהם הביאו. איך הוא תיקן? ואש לא אשים. אל האש ירדה מן השמיים, וירונו כל העם על פניהם, ויאמרו, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. עכשיו, בהמשך, אני הבאתי עוד פעם את בצבל, אבל למעשה, רק בגלל הסיפור האחרון. למה? הסיפור הולך, היהודי הזה שנקרא בצבל, כמה סיפרתי לכם שהוא בעצם ישראלי. אלא שהוא נפצע בתאונת דרכים, לא עלינו, בגלל זה הוא באמריקה. אז הוא מספר, אומר, תראה מה זה לדון לקו זכות. הוא נסע למירון. הוא עלה ראשון בתחנה בבני ברק, התיישב. והמשיכו לאסוף את האנשים. התמלא כל האוטובוס, ואז אישה מבוגרת עלתה. אומר לה הנהג, גברת, אין לי מקום. אומר, בכל זאת אני רוצה לעלות. עכשיו, בצבל בימים ההם, היה לו כבר שלושה ילדים, אבל היה נראה כמו בחורצ'יק. יש לו זקן, אבל אז כנראה עוד לא היה לו זקן. היה נראה כמו בחור צעיר. אז הגברת המבוגרת הזאת עלתה, וכל הציבור אומר, נו, תקום. אז הוא עשה את עצמו שלא שומע, לא אומר, תקום, לא תקום, אתה לא רואה, גברת עומדת. בסוף הוא ראה שהוא לא יכול לעשות את עצמו לא שומע, אז אמרתי, אבל אמרו לה שאין מקום. אמרו לה שאין מקום.
היה לו מאוד לא נעים. אז הוא התכופף, והוציא את הקביים מתחת לספסל, וקם. ועכשיו לכולם לא היה נעים. ועכשיו, שתבין מה זה נקרא, ללמד זכות. אתה רואה בן אדם יושב, אתה לא יודע למה הוא יושב, ואל תגיד מוסר למי שאתה לא יודע. שתוק ודי. סיפור. הסיפור הזה נמצא בעמוד 24. כאן לא כתוב שזה בצבל, אבל בתחילת הזה, אתם רואים, בעמוד 23, למעלה, הוא כותב, כנראה הדברים מוכרים, אבל בסוף הסיפור, בסוף הסיפור, לדון לקו זכות, הסיפור היה איתי כשנסעתי לרשב"י. כן. מה הבעיה? איפה הסיפור? פה באמצע, פה באמצע. אה, זה. בסוף הסיפור, הפיים. בסוף הסיפור הזה צריך לצורך הפסרות, אבל אתה מאלו שהיא... מה? פרק י' פסוק ג', ויאמר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר השם בקרובי אקדש. אומר רש"י שהשם כבר אמר למשה שהוא יקדש את המשכן על ידי מיתת צדיקים. והשאלה, שואל הרב דוד שמואלי מקריית ספר, השאלה, הרי אם יש כבר גזרה שימותו, אז למה מחפשים למה הם מתו? שטויי יין, אש זרה, כל הדיבורים שדיברנו מקודם, למה מחפשים? אתה אומר שהם מתו בגלל מאיס העגל, ומה הבעיה? אז הוא מביא גם בשם המסקי לדוד וגם הנחלסיה הכויב, שניהם אומרים את אותו הרעיון, שלמות, כן, בהחלט, צריך למות. למה? בגלל מאיס העגל. אבל למה עכשיו למות? זה מה שהם מחפשים לדעת, ולמה זה קרה עכשיו? אז אחד אומר באותו היום הם הקריבו אש זרה, אחד אומר שהם היו מוירי הלכה בפני רבם, אחד אומר שטויי יין, אחד אומר מחוסרי בגדים. כל הדיבורים האלה זה הכל כדי להסביר למה היום, אבל למה מיתתם, הנה חינם מזה, בגלל מה יישא העגל. למרות שקרה כזה אסון, כתוב בתורה וידום אהרון. מה זה וידום אהרון? אומר רש"י, קיבל שכר על שתיקתו. ומה השכר שהוא קיבל? שנתייחד אליו הדיבור שנאמר, וידבר השם אל אהרון לאמור, יין ושיחר על תשת. אומר על זה המדרש. לא שמעתי את השאלה. אשתו של אהרון. לא יודע. הוא שואל, מה עשתה אשתו של אהרון? היא גם שתקה או שהיא בכתה? האמת שגם לא כתוב שאהרון לא בכה, אולי הוא בכה, אבל הוא שתק. בלשון רש"י משמע שהוא שמח. בכל אופן, אומר המדרש, רבותיי, אומר המדרש, ומה היה לו לדבר? אתה אומר, וידום אהרון, שכוח. אבל באמת, מה הוא יכל כבר להגיד? אומר על זה המדרש, היה לו לומר, ריבונו של עולם, כתבת עליי ורעך ושמח בליבו. לא היה לך להרבב שמחתי. עד כאן לשונו של המדרש. שואל על זה, המגיד מבילקומיר, יש לו ספר 10 ל-100. המגיד מבילקומיר, הוא היה אבא של רב שמחי בוני מפשיסקה. אבא. מה? השוור של הבן, נכון, השוור של המפרנו ויז'רוב היה רב בבילקומיר. אבל הוא היה מגיד בבילקומיר, וזה הרבה קודם. אבא של רב שמחי בוני מפשיסחה. כן. אז הוא שואל, אם הוא יכל להגיד את זה, לא היה לך להרבב את שמחתי, ורעך ושמח לבו, לא היה לך להרבב את שמחתי. אז למה הוא לא אמר את זה? אומר המגיד מבילקומיר, תשמע, אהרון שתק? שתק. למה? מה הוא שתק? מה היה פה בשתיקה הזו? יש לפעמים שבן אדם שותק כי הוא אומר,
אני פה, הוא שם, הוא יותר חזק, מה אני אגיד? שתוק ודי. יש לפעמים שבן אדם שותק ואומר, אני לא שותק כי אתה יותר חזק ממני, אלא כי אני מקבל בשמחה את מה שאתה עשית. אז למה אהרון שתק? קיבל בשמחה, קיבל בשמחה. אז למה אהרון שתק? קיבל בשמחה. אומר על זה רש"י, תקשיב. קיבל שכר על שתיקתו. אם בן אדם שותק רק מפני שריבונו של עולם טוב, מה אני יכול לעשות לך? אתה יותר חזק ממני, אני מגיע לו שתי סתירות על שתיקתו. הוא קיבל שכר על שתיקתו, ומה השכר? שנתייחד אליו הדיבור שנאמר וידבר השם אל אהרון לאמור יין ושחר על תשת. שואל המדרש, מה היה לו לדבר? ומה הוא כן יכל לומר? התשובה היא, הוא יכל לומר, ריבונו של עולם, אל תערבב לי את השמחה, אני ורעך ושמח בליבו, אל תעשה לי את הזה. אז למה הוא לא אמר באמת? אומר רמד במקומיר, מפני שהוא רע. כי זה לא ערבב את שמחתו, הוא באמת שמח. ההוכחה שלך. זה ההוכחה שבגלל זה הוא קיבל, שהתייחד אליו הדיבור. מה ההוכחה? שהוא שתק. מה היה לו לומר? היה לו לומר, למה אתה ערבב את שמחתי? אז למה הוא לא אמר? כי הוא באמת שמח. זה לא ערבב לו את השמחה. הוא קיבל את, את מה שהקדוש ברוך הוא עשה בשמחה. והראיה שהתייחד אליו הדיבור. שתה לה, ברוך הקודש. מה אתה שואל? מה הקשר בין ורעך ושמח בליבו? כיוון שיש לו את הזכות של ורעך ושמח בליבו, אז לא היה לך להרבב את שמחתי עכשיו. כאילו, דבר שנצטער באותו צדיק, במידה הזאת, אל תעשה. אין לא שואל, יש לך להגיד, יש לך להגיד, זה ימין, יש לך כבוד למעזר, כמו שמרות את פני השחיר, זה ימדה, יש דינר של וישניץ. הבאנו את זה פעם באחד השני. היום, היום יש דינר של וישניץ. הייתי צריך לעשות להם מחיר, לא עשו אותי כבר עליהם. לעשות להם. יש במדרש, וידום אהרון, מה היה לו לומר? אומר המדרש, שהיה לו לומר, וביום השמיני ימול בשר עורלתו. מה הקשר? הבאנו בעבר כבר את המדרש הזה עם הסברים, עכשיו עוד הסבר. הספר ישועות מלכו של רבי יהושע קוטנר. יהושע מהעיר, רבי יהושע מהעיר קוטנר. והוא אומר דבר יפה. כתוב שבתור נוסרופוס שאל את רבי עקיבא מה יותר טוב? מה שבני אדם עושים או מה שהקדוש ברוך הוא עושה? רבי עקיבא על המקום ענה לו, ברור שמה שבני אדם עושים. אתה רואה מה יוצא לך מהאדמה, חיטה. בני אדם לוקחים, עושים מזה רוגות, לחמניות, טעים. מה, חיטה זה טעים? אז הוא אמר לו, אם לא היית עונה לי ככה, אני רציתי לשאול אותך, למה אנחנו צריכים לעשות, למה אתם עושים ברית מילה, אם הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בלי, עם אורלה, למה אתם מורידים את זה? אמר לו רבי עקיבא, אני ידעתי שאתה רוצה לשאול את זה, בשביל זה אמרתי לך ככה. מראש. רבי עקיבא אומר, קדוש ברוך הוא ברא, והוא רוצה שאנחנו נעשה נתקן. עם מה שהוא ברא, נתקן את זה, נעשה את זה, נפעל בזה. זה הברית מילה. עכשיו, מה היה העבירה של בני אהרון? בהקריבם יש זרה, הרי יש יורדת מן השמיים, אז למה הם הביאו מן האדיוט? האמת היא, שצריכים להביא מן האדיוט. מה הראיה לזה? שביום השמיני, מול בשר עורלתו. אתה רואה שקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו גם נעשה. אז לכן, מה היה לו לומר? היה לו לומר, הוא ביום השמיני ימול בשר עורלתו. אז למה זה לא נכון? כל זמן שאין ציווי, קדוש ברוך הוא לא ציווה. הוא אומר עוד משהו, הוא אומר, אבל ביום, תראה בארבע שורות האחרונות, אבל ביום שנתחנך, שהיה שמחה לפניו כיום שנברא בו שמיים וארץ, והיום הוא מעין בריאת שמיים וארץ, שהיה הכל בלי התאבות הדלתתה, לא היו צריכים להביא מן האדיוט. זאת אומרת, הוא אומר, בכלל, ביום הראשון של ה... זה לא היה צריך, רק אחר כך. זה שיש שיבולים ויש לחם מוכן, זה עונש על חטא אדם ראשון, שבמקום שיהיה מוכן, אנחנו צריכים לעבוד. לא נכון. וקוץ בדרדר תצמיע לך לך. לא נכון, לא. עכשיו הוא צריך לתרוח ולעשות כל הלכות. עמוד 30, יין ושיחר על תשת, מביא הרב דוד שמואלי מהספר מנחה בלולה,
יין ושיחר, ושיחר על תשת ראשי תיבות, ואם שתה כדי רביעית, אסור להתפלל, תפילת שיקור תועבה. כל זה ראשי תיבות של ושיחר על תשת. רואי ורבותיי, האם לכהן מותר להתאמה לאבא שלו? שבעת הקרובים. האם יש מצב שבו לכהן יהיה אסור להתאמה לאבא שלו? בן גדול הוא, בן גדול. לא, אם חסר לו עדר. אמא? זה לא כהן. לא מדברים כהן גדול. כהן רגיל. אם רחמנא ליצלן, האבא הזה הוא מחוסר עדר, הוא לא שלם. כן. לא יכול להתאמה לו. בזה דן, הנודע ביהודה, ודורש לציון, כתוב, בתי צייש מלפני השם ותוכל אותם וימותו לפני השם. אז את מי שלח משה רבינו להוציא את הגופות? את מי? מישאל בעל צפן. למה הוא לא שלח את אחים שלהם? את איתמר, איך קראו להם? אלעזר ואיתמר, בני אהרון הנותרים. הוא לא רצה שיתאמו. אז הסבר אחד, מביא הנוי דביהודה, תסתכלו בעמוד 31. הוא מביא בקורבן אהרון, כתב בשם חכמי צרפת, הטעם שלא נטמעו אלעזר ואיתמר נדב ואביהו, שהיה יום משיחתן והיה דינם בו ביום, כי כהנים גדולים וכהן גדול היינו מתאמה לקרובים. טוב. הוא אומר הרב הנוי דביהודה, הסבר אחר, כמה שזה היה שריפה ממש, אז הם היו לא שלימים, הם היו לא שלימים, אז כהן לא יכול להתאמה. פשוט. או, אבל הרי אנחנו יודעים שיש גם דעה שזה היה שריפת נשמה, בגוף קיים. אם השריפת נשמה בגוף קיים, אז כן אפשר להתאמה להם. אז הוא אומר ככה. ואזכיר כאן מה ששמעתי ממורי החריף הגדול, מורינו הרב רב אייזיק סגל זצל לודמיר, על מה שהקשו התוספות הנ"ל במסכת סוכה על רבי עקיבא, שסובר שאנשים שהיו טמאים לנפש אדם, ונדחו מלעשות פסח ראשון במועדו, זה היה מישאל ואל צפן. שהם הביאו את הגופות של נדב ואביהו, איך הם נטמעו? מישאל ואל צפן? לא היה גופות, הם נשרפו. ממה הם נטמעו? צריך לומר... שלא, שרפו בפנים, כמו... מה? או האפר, האפר מטמא? בפנים יספו בפנים. אתה אומר שכנראה רבי עקיבא סובר, שמישאל ואל צפה נטמעו, כי הוא גם סובר שזה היה שריפת נשמה וגוף קיים. זה מה שאתה אומר. נכון? ארם. אומר על זה, אמנאי דביהודה, תירץ מורי משום דפליגי רבי, משום דפליגי רבי יהודה ורבי עקיבא. רבי יהודה, אה? רבי יהושע. רבי יהושע סבר בריש סוטה, לה איתמה זה רשות, ורבי עקיבא סובר שלה איתמה זה חובה. אז קשה לפי רבי עקיבא, אם זה חובה, אז למה בני אהרון הכהנים לא נטמעו לאחים שלהם? הרי זה חובה. צריך לומר שרבי עקיבא סובר שהגוף עצמו נשרף. אז אם הגוף עצמו נשרף, אז למה מישאל ואל צפן היו טמאים? זה הקושייה של תוספות. אחרת, היה באמת מתורץ הקושייה של תוספות. אין לתוספות ברירה, אלא צריך לתרץ ש... שמי? שרבי עקיבא סובר שריפה ממש. או, אם ככה, זה הקושייה מצוינת. אז למה, אם זה היה שריפה ממש, אז למה הם היו טמאים? אבל להגיד לרב שזה שריפה ממש... מי אמר שלא נשאר עצם כסרבן? זה נשאר משהו. כן. אין לו את האיברים הפנימיים. כן. אז כהן לא יכול להתאמע לו, אבל הוא עדיין מטמא. כן, מה שהוא שאל הרגע. אולי נשרף רק החלקים ולא הכל. טוב. וצעיר החדד דרוש דרש משה. אפר מטמא? אפר? חושב שלא. באוהל ודאי שלא. נכון. ואל צעיר החטאת דרוש דרש משה והנה יסורף, דרוש דרש זה כמובן אמצע התורה,
ומה קורה שם עם אמצע התורה הזה, דרוש דרש? הדרוש זה אמצע התורה או דרש זה אמצע התורה? מחלוקת. מה המחלוקת? השאלה אם כסייה זה מילה או שתיים. יפה מאוד. ובכן, עוד מעט נדבר על זה. הרב רב שאול ברח מביא מהאחידו, מביא מהאחידו מהספר חומת ענך, שמביא בשם הרוקח, שהגימל של והתגלח, זה גימל גדולה, והיא אמצע התורה באותיות. דרוש דרש זה אמצע התורה במילים. אז יש לנו גימל ויש לנו דלת. מה? גפון. לא, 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 סליחה, אתה צודק. לא שזה אמצע התורה, אתה צודק. אתה צודק, סליחה, טעות שלי. לא שזה אמצע התורה, אלא הוא אומר שלמה והתגלח זה ג' גדולה, אתה צדקת, תודה רבה לך, זה רמז לגמילות חסדים, לומר שגדולה גמילות חסדים ששקולה כנגד כל התורה, לכן הג' היא גדולה. עכשיו, לא, הוא כן אומר את זה. תראה, תראה, שורה חמישית. שכן ג' דה והתגלח היא אמצע התורה בפסוקים. בפסוקים. בפסוקים, לא באותיות. הוו של גפון הוא באותיות. עכשיו, דרוש דרש הוא אמצעה בתיבות. יוצא שיש לנו ג' וד' שהם אמצע. למה ג' ד'? גומל דלים. גומל דלים, יפה מאוד. ככה אומר אחידו. מוסיף על זה הרב רב שאול ברח. למה הד' נמצא לפני הג'? הרי דרוש דרש נכתב בפרשת שמיני, והתגלח זה בפרשת תזריע. אז יוצא שהדלת הוא לפני הגימל. מה זה בא ללמד אותנו? אז הוא אומר ככה, לפעמים יש בן אדם שהוא דלת. מה זה דלת? דל. אז הוא לא יכול לגמול, אין לו כסף. אבל אם... אבל כתוב שמי שלומד את התורה מעוני סופו לקיימה... מאושר. אז אם הוא דל והוא ילמד תורה, סופו שיהיה עשיר, ואז יהיה לו גומל דלים. קודם הוא יהיה דל, ואחרי זה גומל דלים. יוכל לעזור לאחרים. עושר זה תמיד בכסף? אפשר לזרוק את זה. אומר על זה הרב רב שאול ברח, לכן דרוש דרש, דרוש דרש, יש כאן כפילות, דרוש דרש, זו אותה מילה פעמיים. ומדוע? אלא זה בא לומר, אם אמרנו שדלת זה הולך על עניים שהם לומדי תורה, אז זה בא לומר שיש לעוסקי תורה ולאלה שמחזיקים אותם, יש להם חלק שווה בשווה. ואין הכוונה לומר שלוקחים מהתלמיד חכם ונותנים למחזיק שלו, אלא הקדוש ברוך הוא נותן שכר פעמיים, גם לעוסק וגם למחזיק. לכן כתוב דרוש דרש, שכל מה שלומדים, אז זה נחשב כאילו שהוא למד כפול, דרוש דרש, כאילו זה לומד כפול, שיש גם בשבילו וגם בשביל מי שמחזיק אותו. אז למה יש כאלה שלא רוצים לקבל כדי לחזור? כי יש גם דעות אחרות. יש כאלה שסוברים שזה כן על חשבון הלומד. טוב, דרוש דרש זה אמצע התורה, אז אומר הרב בוארון, רואים מפה, שצריך אדם לעסוק הרבה בללמד לאחרים, שעל ידי זה, מה? שדרוש זה סוף החצי הראשון, ודרש זה התחלת החצי השני. בא לומר לך שצריך הרבה ללמד לאחרים, להשתדל ללמד, ועל ידי זה לזכות את הרבים. עכשיו, למה זה... דרוש דרש, איזה דרוש זה האמצע? דרוש או דרש? אתה אומר, זה אמצע התורה במילים, אבל מה האמצע? דרוש או דרש? ביניהם. מה? ביניהם. ביניהם אין מילה. אין דבר כזה. הרווח הוא האמצע. אז אומר הרב בועז בר דיין, מביא בשם הבן איש חי, דבר יפה מאוד. לגבי ספר תהילים, אז הגמרא דורשת, מה האמצע הפסוקים של תהילים ומה האמצע האותיות של תהילים. אבל אמצע המילים התורה הגמרא לא אומרת. ואילו לגבי התורה הגמרא אומרת גם אמצע מילים, גם אמצע פסוקים וגם אמצע אותיות. אז למה בתהילים לא אמרו לנו אמצע המילים? אז התשובה היא בגלל שבתהילים יש מחלוקת אם הללוקה זה מילה אחת או שתיים.
והואיל ויש כמה פעמים על אלוקה, אז אתה לא יכול לעשות אמצע התהילים במילים, כי אתה לא יודע איפה האמצע. ברור? כן. לפי זה, כיוון שיד על כס קה, כס קה, מחלוקת אם זה מילה אחת או שתי מילים. אז מילא, דרוש דרש, אתה שואל אותי איפה האמצע? או זה, או זה. כי זה תלוי, אם כס קה, זה מילה אחת או שתי מילים. יש מחלוקת באיזה מקום, אכן, לפי אחד זה זה, לפי אחד זה זה, אני לא זוכר איפה. הלאה, וישמע משה ואיתיו בעיניו, יש לכם על זה פה סיפור מאוד יפה. אחד מהם יכול להיות האמצע, אם מספר המילים זוגי, תמיד רק הרווח יהיה האמצע. נכון, נכון מאוד. זאת החיה אשר תאכלו מכל הבהמה אשר על הארץ. שואלים המפרשים, מכל הבהמה אשר על הארץ, זו בטח, אלא מה? הבהמה שיש בה ברקיע? אנחנו חיים פה, אז ברור שזה מכל הבהמה אשר על הארץ. אומר על זה הרב ברכת יצחק, הרב יצחק שווייגר, אומר משהו יפה מאוד. כתוב שרב שמעון בן חלפתא הלך בדרך והתנפלו עליו עריות. אז נעשה לו נס וירד מן השמיים שני ירי חיים של בשר. אחת אכלו העריות ואחד נשאר. אז הוא בא לבסמדרש, שאל אם אפשר לאכול את זה. מה אמרו לו בסמדרש? אין דבר תמי יורד מן השמיים. לפי זה, הוא אומר נפלא, אומר הרב ברכת יצחק. זאת החיה אשר תאכלו מכל הבהמה אשר על הארץ. פה בארץ צריך סימני טהרה. אם זה ירד מן השמיים, גם אם זה יהיה בצורה של פיל, אתה יכול לאכול. למה? כי אין דבר תמי יורד מן השמיים. רעיון יפה. אחרי זה ב-42-3 יש לכם עוד סיפור מהגדה של פסח דורש תום. ב-44-5 יש לכם עוד סיפור לגבי זהירות במאכלות אסורות של, שמסופר על סוחרים, שמחבוני מפשיסח, הוא היה סויחר הרי בהתחלה. אז הוא הלך שם וישבו ושתו כוס קפה, והוא שאל, הוא רוצה לדעת עם החלב, כולם צחקו ממנו, בסוף התברר שהחלב היה מעורב עם חלב של, איך קוראים לזה, של גמל. ואנחנו מדלגים ל-46, 47, יש לנו פה עוד וורט. ב-47 יש וורט יפה. טוב, אתם תראו את זה. הוא אומר שרב מאיר מפרי משלן, רב מאיר מפרי משלן, היה הולך בעצמו לחזר על הפתחים בשביל עניים. והגיע פעם לאיזה גביר, אז הגביר הזה אמר לו שאני ממהר עכשיו ללכת לבית הכנסת, אני לא יכול עכשיו לתת לך. אמר לו, על זה נאמר, בכל בהמה שהיא מפרסת פרסה ואינה שוסעת שעשה, תמאה היא לכם. היא מפרסת פרסה, הוא ממהר, פרסותיו ממהרות ללכת לבית הכנסת, ובגלל זה הוא לא מעלה, ובגלל זה הוא לא מעלה גירה, הוא לא נותן צדקה, אז זה תמה. האם יש כלל בגמרא שכל מי שיש לו קסקסת יש לו סנפיר? שואלת הגמרא אם ככה, אז בשביל מה צריך להיות כתוב סנפיר וקסקסת? מה התשובה? ללמוד ולקבל שכר. מה התשובה? השם חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. עכשיו השאלה היא מביא הרב המערם שיק. המערם שיק מביא קושייה נוראה. הוא אומר שיש דג אחד בים שקוראים לו שטינקוס מירינוס. שטינקוס מירינוס. שהדג הזה יש לו קסקסת ואין לו סנפיר. הרב הופמן, מה אתה אומר על זה? אתה לא מכיר את הדג הזה? שטינקוס מירינוס. זה שם לא יפה. שם לא יפה? אז אל תתחתן איתו. זה קוראים לו ככה, מה תעשה לו? אומר על זה הרב מערם שיק. אומר על זה הרב מערם שיק, שהרופאים אומרים שהדג הזה אין צורך לאסור אותו כי הוא לא אכיל. הוא נעשה, הקדוש ברוך הוא ברא אותו, רק בשביל סממני רפואה. מילא הוא אומר ככה, בעצם שאלת הגמרא, הגמרא אומרת כל דג שיש לו סנפיר, קסקסת יש לו סנפיר. כן? אז בשביל מה כתוב סנפיר וקסקסת? התשובה היא בשביל שטינקוס מירינוס. לא, אבל אם שטינקוס מירינוס ממילא הוא לא אכיל,
אז אין צורך לאסור אותו. אז אם ככה, למה נכתב? תשובה היא, השם חפש למעשית כל יגדיל תורה ויעדיר. מה הפירוש השם חפש למעשית כל יגדיל תורה ויעדיר? כל דבר שאנחנו עושים כי השם ציווה, יש לנו על זה שכר. יש דברים שאנחנו עושים גם בלי שהשם ציווה, ועל זה אין שכר, כי זה לא ציווי. כאן, את הדג הזה ממילא לא היינו אוכלים. אז למה צריך לכתוב? כדי שיהיה לנו שכר על זה שאנחנו לא אוכלים אותו. הרב בוארון מביא שיש לנו פה קרי וכתיב, כתוב אשר לא קרא עין, אוי, יש לי בשבילכם חידה, וואה, חידה. שרץ העוף מותר באכילה? מה? שרץ העוף מותר באכילה? שאלה איזה? איזה? איך אתה, איפה? איזה אכילה או איזה שרץ העוף? מה אתה שואל? שרץ העוף מותר באכילה? כללית לא. לא, אמרנו. אני שואל, איזה שרץ העוף מותר באכילה? הרבה. הרבה. בדיוק, שיש לו... זה כתוב מפורש שהוא מותר. אני שואל, דבר שלא כתוב מפורש בפסוק, עדיין מותר לאכול אותו, למרות שהוא שרץ העוף. כוח נפש. כוח נפש זה, אתה יכול... תפקימין אלה קידוש אישו. התשובה היא רבו ישאי, רשי מפורש, אם יש לו חמש רגליים, מותר לאכול אותו. מפורש ברשי. מפורש. אלא מה? לא יודע אם יש דבר כזה. חמש רגליים? שאלה שזה שאם יש לו חמש רגליים. שאין דומים זה לזה. אם אין סימנים הללו, אתה שומר כמה סימנים. יש סימנים הללו, אם אין סימנים הללו. חמש רגליים אומר רשי מותר לאכול. זה רשי אומר, אז יש. הוא אומר שאם תמצא אחד עם חמש רגליים, מי אמר שיש? גם מולד. הרי אם נדבר מחמש ואילך. מחמש ואילך? אה. טוב. מה זה מחמש ואילך? אז מה, מרבה רגליים אתה יכול לראות? לא, לא, מרבה רגליים מפורש אסור. הוא בעופות, הוא אומר. מרבה רגליים מפורש. הוא לא שייך לעופות. אם רש"י עובד מזה שכתוב שיש לו ארבע ותמם, רש"י חמש טעות, שש או שבע, אז בטח טעות. זאת אומרת, כנראה שאין דבר כזה שרץ העוף עם יותר מארבע רגליים. ודאי שיש. אה, יש? ודאי שיש. איזה? קידוש. לא יודע, אבל זה ודאי שיש. למה? כתובת מה שמותר. רש"י... אתה מכיר שרץ העוף שיש לו? אני לא מכיר, אבל ודאי שיש. שרץ התמיות. מה? אם התורה כותבת שאלה אלה עם ארבע רגליים? אתה אומר, אם יש מיעוט, כנראה שיש כזה דבר. טוב, בסדר. מה? אני לא שומע אותך. שרצים יש שש רגליים? אלה שעל הארץ. לא עוף. שרץ העוף מדברים. בכל אופן, הקריא וכתיב הזה של לא כתוב באלף, כתוב באלף, ואנחנו קוראים את זה בוו, מופיע שלוש פעמים בתורה. אשר לא יעדה, כתוב באלף, כתוב בוו, ואנחנו קוראים את זה באלף. אשר לא קריים, כתוב בוו, אנחנו קוראים את זה באלף. אשר לא חומה, כתוב בוו, אנחנו קוראים את זה באלף. אז אומר על זה הרב בוארון, אשר לא חומה, הכוונה, זה אישה. אדם שיש לו אישה שהיא חומה בשבילו. איזה חומה יש לה? החומה שלה זה השיניים. היא לא מדברת יותר מדי, היא לא דברנית. ואשר לא קראה עם הכוונה שיש לה רגליים ממהרות, היא אישה חרוצה. אז אשר לא ידה, כדי להתחתן איתה. אבל אם היא אחת כזאת שהיא אין לה חומה, אשר לא חומה, דברת כל הזמן, דברנית גדולה. אשר לא רגליים, לא קראי, כלומר היא עצלנית, לא עושה כלום, אז במילא, אשר לא יהיה אדם, אז לא כדאי. תראו בבקשה, עמוד 50, הוא אומר, לאלה תתאמאו. הוא אומר, רש"י, מה הכוונה לאלה תתאמאו? לא שיש מצווה להתאמא, אלא הכוונה שבנגיעתם יש טומאה. שואל על זה הרב
שפתי חכמים, מה היה אב אמינא, לא, לא השפתי חכמים, המשחת שמן. שואל, אני לא מבין, היה אב אמינא שיש מצווה להתאמן משהו? התשובה היא כן, הועיל, הועיל ויש לך אפשרות להיטהר טהרה ודאית. איך? מקווה, עזה, אז אולי כדאי להתאמה כדי להיות ודאי טהור, מביא כאן רמב״ם. הרמב״ם בפרה פרק ג' לשנה ג' לגבי טהרות אין הבדל בין האדם שלא נטמע כלל באמת לזה שנטמע כל ימה וטובל והוזה עליו שלישי ושביעי ולא עוד, אלא שזה שהוזה עליו, אומר הרמב״ם, יש לו מעלה יתירה בטהרה לפי שהכתוב כבר גזר עליו שהוא טהור. אז מיל היה לי אהבה אמינה, אולי כדאי להתאמה. רק שליש ושביעי, לא מבין. מה? רק הנושא של שליש ושביעי, לא מבין פסטר. כן. אז עכשיו, לכן היה לי אהבה אמינה שכדאי להתאמה. הוא אומר, אז למה באמת לא? אולי נגיד שצריך לעשות עבירה לפני יום כיפר? לא, זה לא דיברנו, עבירה לא, אבל תומה. אז הוא אומר פשוט מאוד, הוא אומר פשוט מאוד, רבותיי, מי אמר לך שתצליח להתאר? מי אמר לך שתצליח להתאר? ועל זה הוא מביא את המייסי הנפלא שהמגיד מדובנה, הגאון מבין לה ביקש ממנו שיגיד לו מוסר. אז מה המגיד מדובנה מצא מוסר להגיד לגוי? אמר לו, כבודו באמת במעלה גבוהה מאוד, אבל זה לא פייר. אתה יושב כל הזמן סגור בחדר, זה חוכמה? תצא לשוק ונראה אותך שמה. אמר לו הגוי, אתה צודק ב-100%, אבל אני לא מחפש חוכמס. אני לא חוכמס מאחר. זה לא חוכמה. מי אמר שצריכים חוכמה? חוכמה זה תשאר בתוך הבית, אל תעשה עבירות. מי ביקש ממך לצאת החוצה ולא לעשות עבירות? זה חוכמה? אני לא חוכמס מאחר. טוב, אחרי זה יש לכם פה עוד סיפור על רבי יצחוק זילבר, משהו מאוד יפה על המקווה שם ברוסיה, ואנחנו עוברים לכל הולך על גחון. מה אתה שואל? אתה שואל אם אפשר לקרוא את זה בבית? רק אם אתה רוצה, אתה לא חייב. כל הולך על גחון, הוו של גחון זה וו גדולה, והיא חצי התורה באותיות. אומר על זה הרב רבי יוסף חיים ברון, מהספר בריח התיכון, שבגמרא במסכת מגילה כתוב שהוו של ויזתה צריך להיות וו גדול. למה? כול הוא בחד הזדקיפו. כולם היו תלויים על אותו עמוד. אז צריך, הוו של ויזתה, זה כמו העמוד שתלו אותה על כולם. תלו את כולם על העמוד הזה. אומר על זה הרב רבי יוסף חיים ברון, יוצא לפי זה, שהאות וו הגדולה של גחון בעצם מחלקת את האותיות של התורה, וזה מראה שזה בא לחתוך. מה זה חותך? הגחון, גחון של נחש. הנחש בהתחלה הלך על רגליים. הקדוש ברוך הוא חתך לו את הרגליים, ומאז הוא הולך על הגחון. זה הכוונה שהאות וו זקופה, היא באה להראות שהנחש הזה, חתכו לו את ה... היא חותכת את התורה, וזה בא להראות שלנחש חתכו את הרגליים, ומאז הוא הולך על הגחון. בספר... ישועות חוכמה מביא שאסור להסתכל בבריאות טמאות. אסור להסתכל בבריאות, למה? כי זה ממשיך רוח טומאה החופף עליו. אסור להסתכל בבריאות טמאות. כאן השאלה, הרי ברש"י אצלנו כתוב, סליחה? איך עושים על זה ברכה? להפיל, מברר, להפיל בבריאות טמאות. אתה שואל, אם הוא ראה פיל כתוב שמברך. לא על כל החיות, לא על כל החיות. מה? נו. בכל אופן, כאן שולח לנו הרב רבינוביץ' שבאמרה פסין איגרי שואל, הרי כתוב שמשה רבינו הראה לבני ישראל את כל החיות הטמאות. כתוב שהוא הראה להם, רש"י אומר, הוא הראה להם כזה, זה תוכלו, את זה לא תוכלו. לא היה כוונה לטמאות שכתובות בתורה. בגלל שזה... לא, תסתכל. ‫הוא ילמד אותם ללוחן, ‫עד משנה כאן.
אז הוא מביא תירוץ אחד בשם הרב יאיר ידידיה פחה או פחה, לא יודע בדיוק איך לקרוא את זה, וגם הרב יונגרמן, שניהם אמרו שהאיסור להסתכל דווקא בפניה של בריאה טמאה. אבל כאן משה רבינו לא הראה להם את הפנים, מה הוא הראה להם? את הסימנים. אתה אומר שהוא הראה להם גם את הפנים, אחרת מה החוכמה? אחרת מה החוכמה? הם צריכים להכיר את זה. אז הוא באמת, הרב רבינוביץ' אומר תירוץ אחר. יש הבדל בין ראייה להבטה. נכון? רע, רע. להביט זה משהו אחר. עוד תירוץ הוא אומר שמי אמר שאסור להסתכל כדי ללמוד? סתם להסתכל אסור, אבל כדי ללמוד מותר. תירוץ אחרון הוא אומר שדווקא אם מסתכלים בחיה עצמה, אבל בתמונות וציורים, לא. רגע, אבל הוא הראה להם את החיה עצמה. זה לא יודע מה מתרץ פה. בסדר. הרב זה להלכה. מה? אסור להסתכל בגוי, לכל זה כן. אסור ללכת גם חיות. אני יודע, זה רשע. רשע. אני הייתי הרבה... גם בבני ברק יש גם חיות. בבני ברק יש גם חיות, כן. הכל חיות קשירות. לא, חמור קשר? לא מכיר חמור קשר. חמור יש גם מצווה מיוחדת בגלל שלו. חמור של המשיח. זה לא כתוב כאן. זה להלכה. אני רציתי להגיד שרק אלה שכתובים מפורשות שהסימנים שלהם מתאים, ששם יש דעה שהם חמורים יותר. גחשה, גמל, חזיר, שפן ועמדת. לא, הוא שואל טוב, הוא שואל טוב. מה, אסור להסתכל על חתולה? איך רכבו על גמלים וסוסים? וסתם, אסור ללכת לגן חיות לפי זה? לא הסתכלו עליהם, רכבו עליהם. באמת. סתום את זה, אני לא יודע אם זה הלכת. היית מקבל ביתה מפרד לבן, היית יודע מה זה. צבא ללכת לברך על הפיל. לא, רואים, זה... מה, להבדיל בין הטהור ובין הטמא? כתוב הרי בכל הספרי מנהגים אפילו על לקרוא בשמות של חיותים. מותר לקרוא, אסור לקרוא, איך לקרוא? מה, זאב לא קוראים? אריה לא קוראים? אשכנזים קוראים רק בנימין זאב מהברכות. וזאב לבד לא קוראים? היום זה, עם השנים... מה זה היום זה? קוראים או לא קוראים? במקור אצל הספרדים רק אריה. זה בסדר, נא, תזכיר לי רק את השם שלך. אני קוראים לו דוב, דוב. פז, זה ספרדי. לא קראו כלום חוץ מאריה, לא? אצל אשכנזים רק לברכות, בנימין זאב, יששכר חמור, לא רצו לקרוא חמור. לא נכון, יש אצלנו מלא אריה, דוב. דוב זה לא חיה כשרה, ואריה זה לא חיה כשרה. זה רק מהברכות של השפעים. גמרנו. רבו ישי, סוף הפרשה, יש את הוורט המפורסם של רב עקיבא איגר. הוורט המפורסם של רב עקיבא איגר, שרבי יוחנן, אימא שלו, נלחשה ביום הכיפורים. ושבתא יצר פרי, אימא שלו לא נלחשה בימים הכיפורים. לא נלחשה. נלחשה הכוונה שזה עזר, ולא נלחשה הכוונה שזה לא עזר. וממילא, הגמרא מביאה על זה, זורו רשעים מרחם, זה הולך על שבתא יצר פרי, ועל רבי יוחנן, בטרם מצורך בבטן, ידעתיך. אז מביא על זה הרב דן מחבר, מרגלית יקרה מרב ישראל סלנטר. כשרבי ישראל סלנטר שואל, בטרם את צורך בבטן ידעתיך? למה? הרי הוא כבר היה בבטן. רבי יוחנן כבר היה בבטן. אז זה לא בטרם את צורך בבטן ידעתיך. זה נרמי אני בבטן. בטח, אבל הגמור מביא את הפסוק הזה על רבי יוחנן. אז הוא אומר דבר נפלא. למה לא נתנו לה חצי שיעור? אמא שלו הרגישה לא טוב ביום כיפור, למה לא נתנו לה חצי שיעור? התשובה היא שרבי יוחנן הוא זה שסובר שחצי שיעור אסור מהתורה. זה שאומר, בטרם מצורך בבטן ידעתיך, שזה סברתך של רבי יוחנן שחצי שיעור אסור מן התורה, ומילא לאמא שלו לא היה עוזר הדבר הזה. ומילא הפסוק הזה תופס מצוין על רבי יוחנן. אחרי זה יש לכם פולקת שלם של רב... הרב בצבא לגבי פרשת פרה, שזה השבוע, ובסוף יש לכם פה סיפור יפה מהאיחוד בחידוד עם שאלה בסוף, ואלה אלה שאין להם סבלנות, הבאתי גם את התשובה. ובסוף בסוף יש גם איפה מוזכרת בפרשתנו קלה, קלה בכף. לא, זה לא מובן קלה. לא, יש אחד החיות, לא, לא.
קלה, קלה. אמרת לא במובן קלה. לא במובן. במובן קלה. כן? אשי, אשי. הילד עמד מלפני הקלה. יפה מאוד. שלא להרבה לבשמחה. אמר להם להוציא את הגופות, כמו שאומרים, העברת עמד מלפני הקלה. ובאיזה חוטים אי אפשר לתפור? חוטי אש שיצאו מה... זה מהרב דוד שמואלי, אחר כך יש לכם פה את החידון של הרב יחיאל פנחסי, ואני רוצה לשאול מה המשותף בין כלב לדוב. יפה מאוד, שניהם הולכים על כפיים. מה המשותף בין יתוש לחגב? שניהם שרץ האור, יפה. מה עכשיו, שאלה קשה, שאלה קשה, בעשרה ממני קונים את המעלות אותי. בעשרה ממני? קונים את המעלות אותי. ובכן, במחצית השקל כל אחד נותן, ובזה קונים קורבנות ציבור. כמה זה מחצית השקל? 20 גירה השקל, מחצית השקל זה 10 גירה. בעשרה גירה שאנשים נותנים, קונים בהמות להקריב על המזבח. איזה בהמות? אלה שמעלות גירה. אז בעשרה ממני קונים את המעלות אותי. כמובן שזה לא אותה גירה, זה כסף וזה... טוב, שיהיה לכולם שבוע טוב והרבה הצלחה. שוב אני מזכיר, השיעור מתחיל בתשע וחצי. אבי חנניה בן עקשיא אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא חזק מישראל לפיך, אחרי כל אמתי רומיצה שנאמר, על ידי חופץ למען יפה יגדיל תירו ויעדיר.